אוקיי. אז ההקלטה שלנו היא לא לגמרי מההתחלה, אבל זה מה שיש. אוקיי, אז אמרנו, קודם כל להבין מה זה עבודת החלומות, אחר כך, אחרי שאנחנו מבינים איך אנחנו עושים את החיפוש חכם, אוקיי? עבודת החלומות זה יכול להיות שאנחנו נגיד לעצמנו, אוקיי, אני רוצה משהו, אבל הוא מאוד מאוד נדיר, זה לא משהו שעכשיו נרשמים לאוניברסיטה, עושים תואר, מתקבלים לעבודה וככה מגיעים, אלא משהו שהוא שונה, משהו שלא קל למצוא, אולי משהו שאני צריכה ליצור בעצמי. איך עושים את זה חכם, או איך עושים בגיל מסוים, אולי אני כבר בת 30, בת 40, איזשהו שינוי, פתאום אני מבינה שאני רוצה משהו אחר לגמרי ממה שאני רוצה, איך עושים את זה חכם, שהמחיר יהיה נמוך, שואלים אותי פה, מה לגבי בני 40-50, כבר אין כל כך את הזמן לבנות את זה, אז לא נכון, בעולם שלנו, שאנשים הם יכולים לעבוד ולהיות בריאים גם בגיל 80 לפעמים, שיש המון המון אפשרויות, אנחנו נדבר על זה כשנדבר על נושא החיפוש החכם, אנחנו יכולים, בטח בגיל 40 וגם בגיל 50, יצא לי לעבוד גם עם אנשים בגילאים האלה, לעשות שינויים, לא להתחיל בהכרח מההתחלה, אבל לבנות על מה שכבר עשינו, ולראות איך עושים את זה חכם. הדבר השלישי זה אנחנו חייבים להתייחס למרכיב החוסן הרגשי, מה שיעזור לנו להתמודד עם האתגרים, עם הקשיים בדרך, אוקיי? כי אמרנו, צריך להתאמץ, צריך ללכת דרך, אז איך אנחנו מתמודדים עם זה שאולי זה לא מיד מצליח, אולי יש תסכולים בדרך? מה עם אנשים שאין להם חוסן נפשי? אנחנו נדבר על זה, אנחנו מדברים על הרעיון של איך אנחנו בונים את הפירמידה הזאת, וכמובן, החלק השלישי הוא התמדה. אם אנחנו רוצים להגיע לזה, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, אנחנו מבינים איך לחפש, אנחנו עובדים על החוסן הרגשי שלנו, אנחנו נשארים בדרך מספיק זמן, אני אומרת, אני מוכרת לכם היום את הרעיון הזה, שהוא מאוד מאוד בנפשי, שאנחנו נגיע לזה, שאנחנו נמצא את זה. ויאללה. תכף אני אצלול פנימה ונדבר כמובן על כל סעיף פה. אוקיי, אז לפני זה אני אציג את עצמי באמת. אז אני רימה גורן, נעים מאוד וטוב, ואיזה כיף שהצטרפתם. הסיפור שלי אולי מתחיל בזה שבתחילת דרכי המקצועית התגלגלתי, לא מתוך הרבה מחשבה, לעולם ההייטק. בגיל 18 בתור עתודאית, למדתי תואר במתמטיקה ומדעי המחשב, בלי הרבה מחשבה, הבן זוג שהיה לי אז דחף אותי ללכת ללמוד באוניברסיטה, אמרתי מה אני אלמד, בבית ספר אהבתי מתמטיקה, נרשמתי, אמרתי טוב, אולי גם מדעי המחשב, זה עוד היה לפני שמדעי המחשב היה כזה תחום פופולרי, נרשמתי, אהבתי את מדעי המחשב, שירתתי אחר כך בחיל מודיעין כמה שנים, השתחררתי מחיל מודיעין, אהבתי את מה שאני עושה, הצטרפתי לחברה אזרחית בשלהי תקופת הבועה, כשכבר הבועה התפוצצה, והתחלתי לעבוד בעולם הזה ונהניתי ממנו מאוד, ואחרי עוד שנתיים התחלתי להרגיש שאני כבר לא כל כך אוהבת את הטכנולוגיה, ומשהו עבד לי במוטיבציה, זאת אומרת אני זוכרת את התחושה הזאת שאני באה לעבודה, אבל לא כזה בא לי לעבוד כמו קודם, יותר בא לי לגלוש באינטרנט אולי, וזה לא תחושה שאהבתי אותה, בכלל, לא התחשק לי להיות זאת שמחכה לסוף שבוע, והתחלתי לחשוב מה כן, וגיליתי לתדהמתי שאין לי מושג, שאני אף פעם לא שאלתי את עצמי את השאלות האלה, אני לא יודעת מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדולה, אני לא יודעת בכלל במה אני טובה, ואני לא היה לי כמעט קצה חוט מאיפה להתחיל. הדבר היחיד שהחזקתי בו היה הרעיון שנראה לי, אוקיי, זה אפילו לא היה מוחץ, נראה לי שבא לי לעבוד עם אנשים. אבל מה זה אומר לעבוד עם אנשים? יש אין סוף דרכים לעבוד עם אנשים, לא בדיוק ידעתי למה אני מתכוונת, והדבר הראשון שחשבתי זה, אוקיי, אולי אני אעבור לעבוד בניהול בתחום הטכנולוגיה. עכשיו אני לא הולכת כרגע לספר לכם את כל הסיפור, אולי בהמשך ההרצאה אני אספר עוד פרטים ממנו, אבל זה הוביל אותי לכמה שנים
שבהם אני מחפשת את הכיוון שלי. אז בהתחלה עברתי לתפקיד ניהול אחד ותפקיד ניהול אחר, והלכתי ללמוד תואר במנהל עסקים, וראיתי שזה גם לא בדיוק, וזה בכלל גרם לי לחשוב, אגב, בטעות. אחר כך אני אסביר למה בטעות, שאני צריכה בכלל לעוף מהעולם הטכנולוגי, שאין שם משמעות, שאין שם מה לחפש. חיפשתי מה, התגלגלתי, שוב, מתוך חוסר הבנה לגמרי, איך נכון לחפש את זה, איך אני יכולה להבין מה מתאים לי, מה לא, התגלגלתי לעולם החינוך, גם שם עשיתי תואר, גם שם היו לי כל מיני התנסויות, הבנתי שגם זה לא טוב, חזרתי לעולם הטכנולוגיה, זאת אומרת, בדרך עשיתי כמה תפקידים וכמה תארים, וקפצתי פעם אחת למים בלי שהיה לי שום דבר ביד, חוויה די מלחיצה, ואחר כך עשיתי את זה יותר בהדרגה, ובסופו של דבר הגעתי למה שאני עושה היום, חצי במקרה, חצי לא במקרה, אני אספר קצת יותר פרטים בהמשך, בסופו של דבר הגעתי לקורס הכשרת מאמנים, ושמה, למרות שזה הרגיש לי כל כך מוזר, כי אני הייתי אחת שהיו לה כבר כמה תארים, כולם בהצטיינות, כולם מהאוניברסיטת תל אביב, הלכתי ללמוד קורס קצר של 120 שעות, בתחום שהיה נחשב לא מפותח, לא כזה פופולרי, קצת שרלטני, אבל בכל זאת מצאתי שם את הלב שלי. והייתי צריכה להבין אם כן או לא אני הולכת על זה. בסופו של דבר הרגשתי, אחרי כל המסע הזה שעברתי, שזה כן המקום שלי, שאני צריכה לתת לזה סיכוי, כמובן באיזה סיכון מחושב, מה יקרה אם אני לא אוהב את זה בסוף, מה יקרה אם זה יהיה קשה מדי בסוף. השאר הוא היסטוריה. אני 14 שנה, עובדת כמאמנת אישית ועסקית, יכול להיות שהמסע האישי שלי משך אליי בסופו של דבר הרבה מאוד אנשים שרצו שאני אלווה אותם בתהליכים שקשורים בקריירה, זה לא הדבר היחיד שאני מלווה כמאמנת, אבל אכן אולי 50, אולי אפילו 70% מהאנשים שאני פוגשת, הם מתעסקים באיזשהו צומת מקצועי, אולי הם צריכים עזרה בניהול, אולי הם צריכים עזרה בעסק שלהם, אולי הם נמצאים בצומת בקריירה. מישהו כותב לי שיש בעיית סאונד, אני לא יודעת, תכתבו לי אתם אם יש איזושהי בעיה, או שרק אצל מישהו אחד. עכשיו, אז 14 שנה, מאמנת אישית ועסקית, ובעצם מלווה אנשים בתחומי הקריירה, בין היתר גם, כמובן, אוהבת מאוד את העבודה שלי, כמו שאהבתי, אני רוצה להגיד בפעם הראשונה שהתחלתי לאמן, לעשות את העבודה הזאת, שהיה נראה לי שאני אוהבת, התחושה הייתה תחושה שהייתי המומה. המומה מכמה זה היה שונה מהעבודות שעשיתי קודם, למרות שאני יכולה להגיד שבהייטק הייתי בהחלט, אהבתי את מה שעשיתי, הייתי מוערכת, בוודאי שנהניתי מהתנאים, עד שלב מסוים, אהבתי את זה, התחושה שעכשיו אני עושה משהו שהוא ממש ממש בנפשי, היא איממה אותי. לא האמנתי שככה אפשר להרגיש בעבודה, שאפשר להגיע וללכת בתחושה כזאת. התחושה הזאת, אגב, לא השתנתה לאורך השנים. עוד דבר אחרון שאני אספר לכם עליי, בין היתר, במשך 10 שנים אני הכשרתי מאמנים באוניברסיטת בר אילן, בשנים האחרונות אני חוקרת דוקטורט על מוטיבציה, הדרך שאנחנו נדבר היום על הנושא של איך אנחנו מוצאים את עבודת החלומות, היא כרוכה ברעיונות של מוטיבציה. זאת אומרת, כדי לבחור עבודה טובה, אנחנו צריכים להבין לעומק את המוטיבציות שלנו. כדי לבחור עבודה טובה, אנחנו כמובן צריכים הרבה מוטיבציה כדי ללכת בדרך, אז זה נמצא ברקע של מה שאני הולכת לדבר עליו, והמטרה שלי באמת להעביר לכם את התשוקה וההתלהבות והאמונה שנוצרה אצלי כבר אז, שאנחנו יכולים להמציא את עצמנו ולבנות לעצמנו מסלול מקצועי שיגרום לנו תחושה שממש זה מה שנועדנו לעשות, שזה הדבר שממצא את היכולות שלנו, זה הדבר שגורם לנו, כמו שאתם כתבתם לי קודם, את התחושת ברק, לקום בבוקר עם ברק בעיניים, וכל יום להתנפל על זה כאילו שזה היום הראשון. את הדבר הזה אני רוצה לספר לכם איך בונים, כי אני מאז מנסה לשכנע באופן בלתי נמנע את כל מי שאני פוגשת שאנחנו יכולים לעשות את זה. אז אז הדבר הראשון, אתם יודעים מה, אני רציתי לשאול אתכם משהו, לפני שאני מתחילה לספר את הדרך שלי. אני רוצה רגע לראות מי נמצא כאן, אוקיי? במובן של,
לא לשאול אתכם אחד מי נמצא כאן, אלא, רגע, אני אגיד לכם מה אני רוצה. אני רוצה רגע שתיכנסו, אני שמה לכם לינק בתוך הצ'אט. זה משהו שאני מניחה שחלקכם מכירים, זה נקרא מנטימטר. אתם יכולים להיכנס לתוך הדבר הזה ולהכניס את הקוד הזה, שאני שמה עכשיו, ולענות לנו על, יש שם 2 שאלות, כדי שנדע כאילו מי פה בקהל ומה מעניין אתכם. אני גם שלחתי לחלקכם, שלחתי לכם איזשהו שאלון, כשאתם לקראת ההרצאה, אבל מי שיכול כרגע להיכנס ללינק הזה ולהקליד את הקוד, ואנחנו נראה קצת מי בקהל ומה מעניין אתכם, לשמוע על הנושא הזה. יש שם סך הכל 2 שאלות שממש בקלות אתם יכולים לענות עליהן בלחיצת כפתור, ותכף אנחנו נראה את התשובות שלכם. שמתי לכם בצ'אט, רגע, אני רואה שזה נשלח, לא לכולם, אז הנה אני מעתיקה. הנה, זה הלינק, ותכף אני שמה את הקוד. זה הקוד, ואני אראה תכף את התוצאות שלכם על המסך. אוקיי? הנה, אני תכף מראה לכם את המצח. רימה, סליחה על ההפרעה, הלינק פשוט לא תקין, הוא לא נפתח. את יכולה פשוט להעתיק את זה, זה די פשוט. תכתבו מנטי, www.menti.com, כי אני רואה שאנשים כבר נכנסים ועונים, אני תכף עושה לכם שיתוף על מה שהם עונים, ואת הקוד אתם יכולים גם להקליד. הנה, אני משתפת אתכם במה שאנשים עונים פה כרגע. הנה, אתם יכולים לראות ככה זה נראה. אוקיי, יש פה אפשרות לענות, מה מצבכם בקשר לעבודת החלומות כרגע? אז יש לנו פה 16 תשובות, אנשים שאומרים, אני לא יודע איזה עבודה תשמח אותי, אנשים שאומרים, יש לנו פה 4 תשובות, אני יודע, אבל אני לא יודעת איך למצוא את זה, אוקיי? אני יודע איזה עבודה אני רוצה, אבל אני לא יודע איך למצוא את זה, זה קצת כתוב טיפה בהפוך, אבל לכן אני מקריאה לכם. 7 אנשים אומרים, בינתיים, אני כן יודע איך, זאת אומרת, אני מניח שאני יודע איך לחפש, אבל אני מחפש ולא מוצא את מה שאני רוצה, ואחד אומר לנו, אני לא מאמין שזה אפשרי. אז אני רואה פה קבוצה מאוד גדולה של 25 אנשים שאומרים, אוקיי, אני לא יודע מה ישמח אותי, אני לא יודע בדיוק מה זה. אוקיי. ונראה איך אני מראה לכם את החלק השני של השאלה. בואו נראה אם עניתם גם על החלק השני. לא, אני רואה שלא עניתם על זה, אז אני אעזוב את זה קדימה, אעזוב את זה כרגע, אנחנו נתקדם. אוקיי, אז הבנתי קצת מי נמצא איתנו פה ומה חשוב לכם לדעת, אז רגע, אני חוזרת לפה. אז עבודת החלומות שלנו, אז הסעיף הראשון זה איך אנחנו הולכים, איך אנחנו יכולים לזהות איזה עבודה באמת תהיה מתאימה לנו, עבודה שלאורך זמן אנחנו נרגיש את הפרמטרים שאמרתי קודם, שיש תחושת סיפוק, שהיא מתאימה לחוזקות שלנו, שאנחנו מתוגמלים בה. אז עבודה כזאת היא מורכבת קודם כל מ4 קריטריונים. אנחנו צריכים לבנות איזשהו פאזל שיעזור לנו להבין מה זה העבודה הזאת, וזה צריך לענות על 4 דברים. הדבר הראשון, זו צריכה להיות עבודה שמתאימה לחוזקות שלנו. כמובן שאם העבודה מתאימה לחוזקות שלנו, אנחנו נרגיש חוויה של הצלחה.
אוקיי? כי בעצם יש לנו את היכולות להצליח בזה. אנחנו גם אוהבים להתעסק בחוזקות שלנו, זה דברים שאנחנו אוהבים לעשות, ולכן זה חלק מהסיפוק שלנו. הדבר השני, זו צריכה להיות עבודה שיש לנו תחושה של הנאה, של תשוקה, של התלהבות. נגיד שלפחות 50% מהיום-יום שלנו, זה קשור לדברים שאנחנו ממש ממש אוהבים לעשות. הדבר השלישי, הקריטריון השלישי, אני כתבתי פה מצפן, מדובר ברעיון שלכל אחד מאיתנו יש איזשהו מצפן פנימי. המצפן הזה קשור לערכים שלנו, ולאיך שאנחנו תופסים את מה חשוב לנו בחיים, מה חשוב לנו בעבודה, וחשוב שהעבודה שלנו תהיה מתאימה לערכים שלנו. אחרת אנחנו נרגיש איזושהי תחושת תסכול שאנחנו לא במקום הנכון. למשל, אם הערכים שלי זה מצוינות, ואני אסביר את זה הרבה יותר לעומק וברור תכף, אבל למשל הערכים שלי זה מצוינות, ואני עובדת באיזשהו מקום שהעבודה שם היא חפרית, שטיק טיק טיק מעגלים פינות, ואפילו אולי לא בקטע רע, בקטע שהם עובדים נורא מהר, ומה שחשוב שם זה להוציא תוצרים במהירות, ואני חשוב לי להוציא תוצרים איכותיים, כדוגמה, אני ארגיש שמשהו שם ממש ממש חורה לי. אז אני אומרת, העבודה צריכה להתאים לערכים שלנו, אם לא אנחנו נרגיש תחושת תסכול, ולא רק לערכים שלנו בעבודה, אלא גם לערכים של איך אני רוצה לחיות את החיים, והאם היא מתאימה כמכלול לחיים שלי. אוקיי, אני רואה פה תשובות שחלקכם מזדהים אם זה כל כך נכון, זה סיפור חיי, מעולה. אז בעצם אתם תקבלו כלי שיעזור לכם להסתכל על זה באופן יותר ברור, וגם מה עושים עם זה. והדבר השלישי, אם אנחנו רואים ששלושת חלקי הפאזל העליונים, הם בעצם עוזרים לנו להגדיר מה אנחנו רוצים, איפה התשוקה שלנו, מה יעשה לנו כיף. הפאזל הרביעי הוא כזה עם משקולת, הוא מושך אותנו טיפה למטה, טיפה למציאות, ואומר, חלומות זה יפה, תשוקות זה יפה, אבל בואו נתחבר גם על מרכיב המציאותי הפרקטי של העניין הזה. גם הפאזל הזה כמובן חייב להתחבר, כי אחרת אנחנו ממציאים איזשהו משהו בלה-לה-לנד, לא משהו שאפשר להגשים, ואנחנו רק נהיה מתוסכלים ממה שבנינו. אז לפה פנינו, ואני ממש צוללת לתוך העניין, שאמרנו שאנחנו הולכים לדבר עכשיו על 4 חלקי הפאזל. כותבים לי לזהות עם המקום החדש. אוקיי, אז איך אנחנו יכולים לזהות עם המקום החדש הוא מתאים לערכים שלנו, או מה קורה אם המקום הנוכחי לא מתאים לערכים שלנו? אני אתייחס לזה כשאני אדבר על ערכים. תחושת מסוגלות. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לקחת בחשבון, זה תחושת המסוגלות, את החוזקות שלנו. אנחנו חייבים להבין בעצם מה הם החוזקות שלנו. התפקיד שלנו פה זה קודם כל לזהות ולהבליט את כוחות העל שלנו. עכשיו, הנקודה, מבחינה מחקרית אפשר להגיד, שב-15 שנים האחרונות, המחקרים בתחום הפסיכולוגיה החיובית, בתחום חקר החוזקות, מדברים על זה שלכל בני האדם יש סדר גודל של כ5 חוזקות, שבתכונות המסוימות האלה אנחנו ממש גיבורי על. בתכונות האלה, אם יכניסו אותנו לאצטדיון עם עוד אלפי אנשים, מכל חתך של גיל, מין, סוציו-אקונומי, מדינה וכו', בכמה תכונות האלה שלנו יש את כוחות העל, אנחנו נהיה באלפיון העליון, ובטח בשילוב המיוחד של 5 תכונות האלה ביחד. עכשיו, כמה אנשים עצרו בחיים שלהם לברר מה זה בדיוק התכונות האלה? כמה מאיתנו יכולים להגיד שאנחנו יודעים בוודאות לסמן מה זה? היכולת שלנו, אתם מוזמנים לענות לי אגב, כמה מכם ממש יכולים להגיד שהם יודעים ככה להרים 5 אצבעות ולהגיד לי אני טובה בזה ובזה ובזה, אני אלופה. אז הנה, יש פה כאלה שאומרים אני יודעת בוודאות, לגמרי כן, מעולה. אז אם אתם יודעים, כבר יש לכם איזושהי חתיכה מסוימת של הפאזל, הרבה מאוד אנשים לא יודעים להגיד לגמרי בוודאות. וכשאני מסתכלת על איזושהי מפת התכונות שלהם, הם משמיטים חלקים שהם מאוד מאוד חשובים, וגם לא מבינים עד הסוף את התכונות שלהם. הדבר הזה הוא ממש קריטי. עכשיו, זה אפילו לא מספיק שתהיה לנו איזושהי רשימה של תכונות, כי יש עדיין פער מאוד גדול בין הנה יש לי רשימה 1, 2, 3, 4, לבין התחושת מסוגלות כשנוצרת שאני לגמרי מבינה שאני
ממש לא במטאפורה, ממש גיבורת על בתחום הזה. אלה באמת יכולות שבהן אני מומחית ונדירה. שוב, אני באמת חושבת שהרבה מאוד אנשים מסתובבים מנותקים מהתחושה הזאת, מסיבות כאלה ואחרות. התפקיד שלנו הוא גם לזהות את התכונות האלה. עכשיו, אני יכולה להגיד מאיפה זה מתחיל. יש כל מיני דרכים לזהות מה התכונות האלה, והדרך האישית שהאהובה עליי, והיא נותנת דיוק מאוד מאוד גבוה ומקסים, זה בעצם לשאול אנשים אחרים. אנשים אחרים, הם לא רואים אותנו כמו שאנחנו רואים את עצמנו. אין להם את כל התסביכים שיש לנו כשאנחנו מסתכלים על עצמנו, ולכן הם יכולים לשקף לנו בצורה טובה מה התכונות שלנו. אנחנו יכולים לבקש מהם, ממש, אתם יכולים לצלם את המסך ולשלוח להם את השאלה הזאת, מה הם אוהבים, לשאול אותם מה אתם אוהבים בי, ומה אתם חושבים שהתכונות החזקות שלי, ולקבל מהם מכלול של תשובות, לשאול כמה אנשים שמכירים אתכם מכמה זוויות, וזה נותן לפעמים איזשהו עושר של גם 50 דברים שהם אמרו עליכם, ומתוך הדבר הזה זה רק איזשהו מאגר, שעכשיו צריך לבדוק האם אלה, אתם מזדהים עם מה שהם אמרו, האם אתם מזהים שם את עצמכם, האם אלה תכונות שאתם מרגישים שזה ממש אתם ואתם אוהבים את התכונות האלה. זה יהיה המדד להאם זה באמת התכונות הכי הכי חזקות שלכם. האם אתם אוהבים את התכונות שסימנתם לגבי מה שהם אמרו, והאם אתם מזדהים, אומרים וואו זה בול אני. עכשיו, כמובן, זאת רק ההתחלה. העבודה שלנו משמה, זה, תכף אני אראה לכם. עכשיו, אני אראה לכם את הרעיון שהרבה פעמים אנחנו לא מבינים את התכונות שלנו עד הסוף. למשל, אם מישהו שהיה אלוף בבית הספר וידע להוציא ציונים בכל דבר, אנחנו לא תמיד מבינים אצל חלק מהאנשים, שמדובר ביכולת למידה שהיא הרבה יותר מעבר ליכולת שלי ללמוד חומרים בבית הספר. אוקיי? זה יכול להיות יכולת למידה שאני יכולה ללמוד כל דבר, אם זה באמת תכונת העל שלי, שאני יכולה ללמוד לצייר ולנגן וחשבון, ואני יכולה ללמד את עצמי אסרטיביות, ואני יכולה ללמד את עצמי מנהיגות, זאת אומרת, לפעמים זה בא לידי ביטוי בצורה הזאת. לפעמים חלקנו, אני סימנתי פה, כתבתי רגישות, אכפתיות, הקשבה, איזשהם תכונות על מהסוג הזה, כשאנשים מעיפים את התכונות האלה, ואומרים, אוקיי, זה בכלל תכונות שהן לא כאלה תכונות על, כי אני מרגישה שאני מרצה אנשים, והתכונה הזאת גורמת לי סבל, זאת אומרת, שמסיבות כאלה ואחרות של ילדות, או ניסיון אישי, או איזושהי הקצנה בתכונה שלנו, אנחנו לפעמים זורקים אותה, ואנחנו לא מבינים כמה עוצמה יש בתכונה מסוימת, אם נצליח רק לעדן אותה. אנחנו גם לפעמים לא מבינים איך אנחנו יכולים להעתיק תכונות מעולם אחד, אוקיי? נניח שאני טובה במחשבים ואני אנליטית, האם אני מבינה שאני יכולה להעתיק את זה ללהיות טובה מאוד בניתוח אנשים ומצבים ולהיות פסיכולוגית? האם אני מבינה שאני יכולה להעתיק את התכונה הזאת? זאת אומרת, יש פה הרבה יותר עומק ממה שאפשר לראות ברשימה כזאת. אם אתם מסתכלים על ואם אמרנו שזה פאזל, אז אנחנו צריכים את כל חלקי הפאזל לחבר. אם אתם מסתכלים על הרשימה הזאת, לקחתי את זה ממישהו שיצא לי ללוות לאחרונה, במה אתם הייתם אומרים שהבן אדם הזה עובד? אתם שואלים אותי פה בינתיים, האם אני חושבת שלכל אחד יש חוזקות של גיבור על? אני אמרתי את זה קודם, שזה לא רק שאני חושבת את זה, שהמחקרים ב-15 שנים האחרונות טוענים שלכל אחד יש חוזקות על. אנחנו לפעמים לא מודעים לזה, אנחנו לפעמים לא מרגישים את זה, אנחנו צריכים אולי לעשות עבודה על עצמנו, אבל בהחלט, כן, לכל אחד. אז אתם אומרים לי פה במוסד, טייס, אוקיי, טעות, מנהל, הבן אדם הזה עובד בתור מנהל כספים, אוקיי, מאוד מאוד מתוסכל, בגלל שזה מצמצם אותו לאקסלים, מצמצם אותו לתכונות שרשומות די למטה, לחכם, לאנליטי, לקור רוח אולי, בעוד שאנחנו רואים פה עושר אדיר של תכונות אחרות שלא באות לידי ביטוי, וזה חלק מהתסכול שלו. אז זה חלק מהמפה. כשאנחנו מתחילים להסתכל, אז אמרנו שאנחנו יכולים להסתכל על החוזקות, וזה יעזור לנו לפענח
ראיתי פה שהרבה מאוד אנשים בעצם אמרו, אני לא יודע איזה עבודה בדיוק, אז זה הבסיס. אנחנו רוצים לזהות את כמה תכונות החזקות הייחודיות שלנו, שלפעמים נדרש שמישהו יעזור לנו לשקף, מה מתוך זה באמת אנחנו, מה הפוטנציאל של התכונות האלה, מה אולי זרקנו בטעות, מה אולי צריך לכוונן קצת, ולעשות עם עצמנו עבודה כדי שזה יהפוך לתכונת על, ולא לתכונה שאני מרגישה שפוגעת בי. אלה גם התכונות שאנחנו אחר כך ניקח אותם, ונשתמש בהם בשלב השני של החיפוש החכם, בתור מיתוג אישי. כי ברגע שאנחנו יודעים בדיוק את כמה תכונות על שלנו, עם זה אנחנו הולכים לחפש עבודה, עם זה אנחנו הולכים להגיד למעסיקים, קחו אותי, אני מיוחד בזה, אתם לא תמצאו עוד מישהו שיכול לעשות את זה כמו שאני עושה. כן, אנחנו מתעלמים מנושא החולשות, אותם מחקרים שעוסקים בחוזקות, מדברים על זה שאנחנו צריכים להתעלם מהחולשות שלנו, ולהתייחס לחוזקות שלנו, אלה הכלים הכי חזקים שלנו, אנחנו צריכים להמשיך ולטפח אותם לאורך החיים, מה שיהפוך אותנו לעוד יותר מומחים, לפעמים לוקח זמן עד שאנחנו מבינים את עומק ועוצמת התכונות שלנו. אוקיי, אז זה היה הסעיף הראשון, החלק הראשון של הפאזל. החלק השני של הפאזל קשור לתשוקה ולהתלהבות. כמובן שאני רוצה לזהות מה מלהיב אותי, ובסעיף הזה אני רוצה לשאול את עצמי שאלות כמו זה. זאת אומרת, אני רוצה לשאול את עצמי מה החלומות שלי, מה מלהיב אותי. אני רוצה פה לשים בצד את כל השיקולים הפרקטיים. השיקולים האלה מחבים את התשוקה. אני הייתי רוצה לשאול את עצמי באיזה עבודה הייתי בוחרת לעבוד, אם הייתי עכשיו חוזרת לגיל 18 ומחליטה שוב, אם הייתה לי סבתא שהורישה לי מיליונים ואני לא צריכה לעבוד לפרנסתי, אם הייתי סופר יצירתית כמו שאני חושבת שאני לא כל כך, אנחנו שמים בצד את כל השיקולים האלה ומנסים לתת מקום אולטימטיבי לתשוקה בלבד. עכשיו, זה הרבה מאיתנו לא יודעים מה אנחנו רוצים. ומהי בכלל התשוקה שלנו? הרבה מאיתנו יודעים להגיד לי מה הם לא רוצים. אני לא רוצה כזה ואני לא רוצה כזה, בעבודה שלי יש את הבעיה הזאת ויש את הבעיה הזאת ואני לא רוצה אותו דבר. אבל לא לגמרי יודעים מה החלומות שלנו ומה מלהיב אותנו, ולפעמים אנחנו צריכים לצאת פה למסע של לחפש את החלומות שלנו. אני זוכרת שכשהתחלתי לשאול את עצמי מה אני רוצה, באמת לא היה לי מושג חוץ מלהגיד אנשים, ובין היתר ניסיתי להירשם לכל מיני חוגים ולכל מיני פעילויות כדי להבין מה אני אוהבת. ואני זוכרת את עצמי מסתובבת 24/7 ושואלת את עצמי מה אני אוהבת, מה ילהיב אותי. ובסופו של דבר, אחרי הרבה הסתובבות כזאת, כשאנחנו מפעילים את השריר הזה, לפעמים אנחנו לא בטוחים, אז בסופו של דבר רעיונות עולים. אני תכף אתן לכם עוד איזשהו תרגיל שהוא מעניין ויכול לחשוף את זה. הבעיה עם רעיון התשוקה, זה שמה שמכשיל אותה, זה שמיד נכנסים לנו לראש, מיד שאנחנו מתחילים להעלות את התשוקות שלנו, אם אנחנו מעזים בכלל, נכנסים לנו לראש כל מיני שדים, נקרא לזה, או החלק הרציונלי שלנו, שמיד אומר לנו, תחבי את זה. אני לא רוצה לדבר על זה, זה סתם שטויות, מה את מתעסקת עם זה? כי אנחנו מיד מנסים להגיד, אוקיי, יופי שאני אוהבת אפייה, אבל מה אני אעשה עם זה? יופי שאני אוהבת ספורט, אבל מה זה קשור בכלל? זה דבר אחד, שאנחנו כאילו לא מצליחים להבין איך לחבר את התשוקה למשהו פרקטי, ואולי אני גם אוהבת כמה דברים, ואולי אני לא יודעת מה אני אוהבת, ובכלל, איך אפשר לגשר את העניין הזה? הבן אדם הזה שהוא היה מנהל כספים, הוא ידע להגיד כמה דברים שהוא אוהב, אבל הוא לא הסכים לדבר על זה בכלל. הוא אמר, לא, השדים האלה תוקפים אותי, אני לא רואה שום מסלול ליישם את זה, אני בן 40, יש לי ילד, אני רוצה לפרנס את המשפחה שלי, אני לא הולך להתעסק ברעיונות האלה שאולי קשורים לתשוקה שלי. זאת אומרת, בסעיף הזה של התשוקה אנחנו צריכים איכשהו לעזור לעצמנו, להניח בצד את השדים ולהגיד לעצמנו, אוקיי, עכשיו למשך חצי שעה או יומיים או שבועיים, אנחנו לא נחשוב על שום דבר פרקטי, אנחנו נאפשר לעצמנו להתפרע ולחשוב רק על מה אנחנו אוהבים, ולדבר הזה יהיה ערך. בסוף אנחנו נכניס את הרציונל, ונכניס את החלק הפרקטי, אבל לא עכשיו. אחד התרגילים האהובים עליי, שבסוף לא הכנסתי אותו למצגת, אבל
אני כן אזכיר אותו, זה לעשות רשימה של 20 רעיונות של דברים שהייתם יכולים לעבוד בהם, ולהכניס לתוך הרשימה הזאת גם את הדברים היותר בנאליים, אבל גם את הדברים המופרכים ביותר, גם את היה בא לי שיהיה לי מלון קטן ביוון, והיה בא לי לפתוח בית יתומים, וכל מיני רעיונות כאלה שלא קשורים לכישורים שלכם, ליכולות שלכם, וגם לא יקרו בגלגול הנוכחי. ולעשות באמת רשימה פרועה, אנשים לפעמים כותבים לי אסטרונאוט, הייתי רוצה להיות עורך בטלוויזיה, כל מיני דברים שלא קשורים אליהם בכלל, מהכי מופרך לפחות מופרך, וכשיש לנו רשימה כזאת, משהו נפתח, משהו משתחרר ביצירתיות שלנו, באינטואיציה שלנו, ובסופו של דבר, גם אם אנחנו נזרוק את רוב הרשימה, אנחנו נוכל להסתכל מתחת לפני השטח, של למה כתבתי פה מלון קטן ביוון? מה בעצם עליב אותי שם באמת? ולקבל איזשהו מושג יותר עמוק, בצורה מאוד מהירה וחדה, בלי שתבלבלו לי את המוח, מה באמת מלהיב אתכם לעשות. ואנחנו נקבל איזושהי רשימה ושנגיד, וואלה, אוקיי, אז המאפיינים האלה והאלה והאלה, הם קשורים לתשוקה שלך. ושוב, גם את זה אנחנו צריכים לחבר. זה עוד חתיכת פאזל, זה בפני עצמו לא מספיק לנו להגיד לנו משהו, אבל יחד עם שאר החלקים אנחנו נתחיל לראות איזושהי תמונה, וגם פה אנחנו צריכים לפעמים מישהו שיעזור לנו להרגיע את השדים, שיעזור לנו לעשות את ההפסקה הזאת, שנרשה לעצמנו לדבר רגע על התשוקה, בלי להגיד ישר, לא, זה לא אפשרי. אוקיי, יש הרבה דברים שמעניינים אותי איך להפריד בין תחביבים לתחום עיסוק. כשאנחנו עוסקים בשאלה הזאת, אנחנו לא מפרידים בין תחביבים לתחום עיסוק. בהמשך אנחנו נפריד ונגיד, אוקיי, זה רק תחביב. אוקיי, להיות רקדנית, אני מאוד אוהבת לרקוד, אבל אני לא הולכת להיות רקדנית. אבל בשלב הזה אנחנו רוצים לקחת את כל הדברים, את התחביבים, את החלומות מהילדות, החלומות הנוכחיים, את הפנטזיות, איזה מדור אני אוהבת לקרוא בעיתון, על מה אני אוהבת לדבר עם אנשים, מה אני אוהבת לעשות בחופש, כל מיני שאלות כאלה, ולנסות להבין מה מלהיב אותי דווקא בזה, ולהוסיף את זה לפאזל שלי. המרכיב השלישי, אמרנו, הנושא של המצפן. המצפן הפנימי, זה מה שקשור לערכים שלנו, זה גם הנושא של הדוקטורט שלי, ובעצם מה זה אומר המצפן? אנחנו מדברים פה על שני סוגי ערכים, גם על מה שאנחנו מכירים בתור הערכים הקלאסיים, של יושרה ואכפתיות, והדברים האלה של איך ראוי לחיות, מי אני רוצה להיות, הערכים האלה הם ככה אני רוצה להיות, וזה לא תמיד כיף להיות לפי הערכים שלי, לא תמיד כיף לעמוד מאחורי הערך של היושרה, כי לפעמים אני אומרת משהו שמרגיז אנשים, או לא הכי נעים להגיד, למשל. מהצד השני יש פה עוד קבוצה של ערכים, שהם קשורים יותר לערכים שגורמים לנו אושר, תחושת משמעות, סיפוק. זאת אומרת, זה לא קשור לככה ראוי לחיות, אבל ככה זה עושה לי כיף לחיות. אולי מישהו יכניס פה בערכים, זה נותן לי תחושה שלי, נורא חשוב לי להיות יצירתית. ואם לא, אז אני מרגישה שהחיים שלי לא אותו דבר. או נורא חשוב לי להיות בעמדה של השפעה, או נורא חשוב לי להיות בעמדה של מנהיגות, או נורא חשוב לי להתפתח כל הזמן. זאת אומרת, פה אנחנו נכניס איזה שהם מרכיבים שמשקפים מה נורא חשוב לי ועושה לי סיפוק בחיים. עכשיו, אני רוצה רגע שתקבלו תחושה, אולי יש דרכים שאנחנו יכולים, עכשיו, קשה לי לשאול אתכם מה חשוב לכם, ושאתם באמת תענו לי בצורה אותנטית. זה משהו שקשה לנו לשלוף קצת. אם לא עשינו איזושהי עבודה של מודעות וחקירה, אנחנו לא יכולים לשאול מישהו, תגיד לי מה חשוב לך, והוא יוכל בקלות להגיד לנו 1, 2, 3, אלא אם כן הוא עשה איזושהי עבודה עצמית. אז אנחנו צריכים גם פה, כמו בשאר הכלים, לעשות איזשהו מעקף, של לשאול איזושהי שאלה הפוכה, או עוקפת חשיבה, כדי לחלץ את הערכים האלה, ואני רוצה לתת לכם דוגמה. הדוגמה תהיה, כדי שתרגישו רגע את הערכים שלכם. תחשבו רגע על איזושהי דמות, על מישהו שאתם מאוד מעריכים. זה יכול להיות דמות אמיתית מהחיים שלכם, או מהעבר שלכם, הבוס שלכם, ההורה שלכם, מישהו שאתם באמת מכירים, ואתם מסתכלים ומאוד מעריכים אותו, הוא נותן לכם השראה, אתם מסתכלים ואומרים, זה בן אדם שווה,
רוצה שתרגע תסמנו בן אדם אחד כזה, או שזו יכולה להיות איזושהי דמות מהפוליטיקה, מאיזשהו סרט, שאתם לא מכירים אולי באופן אישי, אפילו דמות דמיונית, אבל שאתם יכולים להזדהות איתה, והיא מעוררת בכם השראה, תסמנו דמות אחת כזאת, ועכשיו תשאלו את עצמכם, בעצם, למה? למה בחרתם את הדמות הזאת? מה יש בדמות הזאת שגורם לכם להעריך אותה? שגורם לכם להרגיש שהיא דמות שווה? תנסו רגע לסמן לעצמכם, ואז תכתבו לי. תכתבו לי, אתם יכולים לכתוב מי הדמות או לא, זה לא כזה חשוב, תכתבו לי מה יש בדמות הזאת שגורם לכם להעריך אותה כל כך. מי מוכן לכתוב לי כדי שנקבל איזושהי תחושה? יש בה מה שאין בי, אבל מה? למה הכוונה? אוקיי, ביטחון עצמי גבוה, שאני כותבת אכפתיות, הקשבה. אם יש שתי דמויות, לא משנה, אפשר לקחת שתי דמויות ולהוציא מכל אחת, זה גם בסדר. המפקד שלי בצבא, אבל מה היה בו? אינטליגנציה, השפעה, חוזק. בוא ניקח רגע את מה שאביב אמר. חוזק, התמדה, אומץ. אוקיי. אז ברגע שאנחנו בעצם מסתכנים מתחת לפני השטח, ואביב, האם חוזק, התמדה, אומץ, זה דברים, אני לא יודעת אם אביב זה בן או בת, האם, אביב אני בת, מעולה, האם אלה דברים שלך חשובים באופן מיוחד, חוזק, התמדה, אומץ? האם היינו אומרים שזה דברים שממש ממש חשובים לך? תכף עד שיתענה לנו, יש לנו פה, כתבו חוכמה, אומץ, מנהיגות, יכולת להיות אדיש, יוקרה, אוקיי, כל מיני דברים. אתם רואים שזה יכול ללכת לכל מיני כיוונים. אביב ענתה לי בג'יבריש בינתיים, אני אוקיי, חושבת על זה, בסדר, אז תחשבי ותגידי לנו. רשימת ערכים יכולה להיראות, רגע, אני רוצה להראות לכם, יכולה להיראות ככה. זאת אומרת, בסוף אנחנו נקבל איזושהי רשימה די מצומצמת של 5-6 ערכים, שאנחנו ברמה האישית אומרים לעצמנו, וזה ממש ברמה שאני אומרת כרגע, אם אין לי את הדברים האלה בחיים שלי, החיים שלי זה לא שווה, לא אותו דבר. אני מרגישה תסכול. כשאנחנו נמצאים בעבודה, או לצורך העניין במערכת יחסים, במקום בחיים שלנו, שהערכים שלנו מתקיימים, אנחנו מרגישים סיפוק, שאנחנו במקום שלנו. שאנחנו נמצאים במקום שהערכים שלנו, אפילו אחד מהערכים לא מתקיים, אנחנו מרגישים תסכול, שמשהו לא בסדר, משהו לא. אז ככה זה נראה, אם אנחנו עושים איזושהי עבודה של דיוק, דרך דוגמאות, כמו שאמרתי לכם, עכשיו, כשאנחנו לא יודעים מה הערכים שלנו, אחת הבעיות שם, זאת אומרת, התהליך הזה של חילוץ הערכים שלנו, הוא אחד התהליכים המשמעותיים שבן אדם יכול לעשות עם עצמו. כשאנחנו לא יודעים מה הערכים שלנו, אנחנו הרבה פעמים מרגישים חוסר כיוון, חוסר קושי בקבלת החלטות, בוחרים בחירות לא נכונות, מבזבזים זמן, מבזבזים אנרגיה, ומרגישים קשה לנו לעשות את מה שאנחנו עושים, כי זה לא בהתאם לערכים שלנו. כשאנחנו כן, בהתאם לערכים שלנו, אנחנו מרגישים תחושת הזדהות עמוקה. ולכן, כשאנחנו בוחרים מסלול קריירה, ויש לנו מין רשימת ערכים כזאת, אנחנו ממש יכולים להתייחס אליה כצ'קליסט. זאת אומרת שאם יש לי כרגע 2 הצעות עבודה, או 2 כיוונים שאני שוקלת, האם מתאים לי להיות מנהלת בית ספר, האם מתאים לי לקבל איזשהו תפקיד בבנק, סתם. ואני אסתכל על רשימת הערכים שלי, ואני אעשה צ'ק, הערך הזה מתקיים, הערך הזה לא מתקיים, הערך הזה בערך מתקיים, ממש ככה, כצ'קליסט, אז זה ייתן לי איזשהו כלי מאוד משמעותי לקבל החלטות. כשאנחנו מחברים את 3 הדברים האלה ביחד, זאת אומרת, אני מסתכלת על החוזקות שלי, אני מסתכלת על התשוקות שלי, אני מסתכלת על הערכים שלי, ולא באיזה מרתון, אלא באיזשהו תהליך של כמה ימים הסתכלתי על זה ובחנתי את זה, אחרי כך הוספתי את הרובד הזה, אחרי עוד כמה ימים הוספתי את הרובד הזה, הדברים מתחילים להתחבר לנו, ואז אם אנחנו נשווה אותם מול כיווני קריירה, אנחנו נייצר את התחושת שלמות הזאת, של אני מבינה למה אני בוחרת כיוון מסוים,
ולמה הכיוון הזה מתאים לאדם שאני, ולמה הכיוון הזה מתאים למה שאני אוהבת לעשות, ולמה הכיוון הזה מתאים לחוזקות שלי, ולכן אני יכולה להצליח בו. והדבר הזה מייצר דבק מאוד חזק, שאחר כך, אם יעלו השדים האלה ששמנו אותם בצד, או אם יעלו קשיים בדרך, או אם הדרך תהיה ארוכה, או אם הדרך יש לה מחיר, אנחנו נהיה מספיק משוכנעים שזאת הדרך שלנו, ואנחנו לא נזרוק אותה כשיהיה לנו קשה, ולכן יש לזה כזאת חשיבות. רציתי להראות לכם פה דוגמה, אני אעבור עליה ממש קצרה, מישהו שיצא לי לעבוד איתו, והוא היה צלם שכיר, אבל מאוד מאוד רצה לעבור להיות צלם עצמאי, הוא היה מתוסכל מהמנהל שלו, ומהדברים שהוא יכול לעשות כשכיר, אבל הוא הרגיש שהוא לא מצליח לזוז, וכשבדקנו את הערכים שלו, לפעמים הערכים גם יכולים לעבוד נגדנו. כשבדקנו את הערכים שלו, ראינו שיש לו ערך מצוינות, והערך הזה גורם לו להרגיש שהוא חייב עכשיו להיות ממש ממש מצוין כעצמאי, וכל פרויקט שהוא ייצר כעצמאי צריך להיות מושלם, ואחרת הוא חוטא למטרה, והדבר הזה גרם לו תחושת קיפאון. זאת אומרת, עד שלא העלינו למודעות את הדבר הזה, וראינו שהמצוינות פה כרגע קצת תוקעת לנו את הדרך, ובעצם מקשה עלינו לבחור את הכיוון מקשה עליו לבחור את הכיוון שהוא רצה לבחור, הוא לא הצליח להתקדם קדימה. זאת אומרת שלפעמים גם הערכים שלנו יכולים לתקוע אותנו במקום, ולהפריע לנו לבחור את הכיוון שלנו, ואנחנו צריכים לעשות איזושהי עבודה עצמית של ברור, האם הערך הזה הוא כרגע לטובתי או לא, ואולי אנחנו לא יכולים לזרוק את הערכים שלנו, אבל אנחנו יכולים למתן אותם, לאזן אותם באיזשהו אופן. אוקיי. אביב, הנה אביב חזרה אלינו, אני חושבת שתעוזה והתמדה הן תכונות שחשובות להצלחה ואין לי אותן. אוקיי, תודה שאת כותבת את זה. אנחנו לא מסתכלים... אם אפשר להתייחס לשאלות שנשאלות בצ'אט? כן, כן, אני מנסה להתייחס לחלק. זה לא תכונות, אוקיי? קודם אני דיברתי על תכונות, עכשיו אני מדברת על ערכים. ערכים אומר, זה מאוד חשוב לי. זה חשוב לי כאדם, זה חשוב לי לחיות לאור הערך הזה, חשוב לי לטפח את זה בעצמי. זה לא אומר שזה חוזקה שלי. לפעמים יש התאמה בין הערכים שלנו לחוזקות שלנו, זאת אומרת, אני גם מאוד יצירתית וגם מאוד חשוב לי יצירתיות בחיים. לפעמים לא תהיה התאמה, אני מאוד יצירתית, אבל לא כזה חשוב לי יצירתיות בחיים. אני יצירתית, אבל זה בסדר, אני משתמשת בזה כחוזקה. לפעמים אנחנו נראה שדווקא הדבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, עדיין לא מטופח אצלנו, עדיין לא פיתחנו את הערך הזה. אולי יש לי ערך של מנהיגות, אבל אני כרגע מרגישה ממש לא במנהיגות בתחומי החיים שלי, או בהרבה מעגלים אני לא מרגישה מנהיגות, ולכן אני ארגיש תסכול מהחיים שלי. אני ארגיש שאני לא מצליחה להגשים את מה שחשוב לי, ואם אני אהיה קשובה לזה, זה ידחוף אותי לטפח את הערכים האלה, וכנראה לחזק את התכונות האלה, שהן לא בהכרח התכונות החזקות שלי, אוקיי? אז אולי אין לך את התכונות האלה כרגע, אבל זה כן אומר שהן חשובות לך. את מרגישה שהן חשובות להצלחה, והשאלה אם את מרגישה שהן חשובות בפני עצמן. זאת אומרת, אם היית מסתדרת בלי התכונות האלה, האם זה רק אמצעי או שהן באמת חשובות לך לחיות ככה, לחיות מתוך תעוזה, לחיות מתוך התמדה, אוקיי? איזה שאלות עוד? אוקיי. לגבי דברים שלא קשורים אלינו, אוקיי? שהממונה שלי יהיה בן אדם נעים, אוקיי? ואנושי, כי זה הערך שלי. נועם ואנושיות זה מה שחשוב לי וזה הערך שלי, ואין לי שליטה על זה. לפעמים זה אומר שאני צריכה למצוא מנהל אחר, אוקיי? כי מנהל זה דבר מאוד מאוד משמעותי בעבודה. המחקרים מראים שאנשים נשארים בעבודה בגלל המנהל שלהם. ולכן אם המנהל שלי מאוד מאוד שונה ממני בערכים, ברמה שזה בלתי נסבל בשבילי, זה בעיה רצינית, שלא כל כך קל לעקוף אותה. מבחינת הארגון, כמובן שחשוב שנמצא ארגון שהוא בהלימה לערכים שלנו, אחרת יהיה איזשהו קונפליקט. עכשיו, זה לא אומר שאני לא יכולה לחיות ולעבוד בתוך ארגון עם קונפליקט ערכים מסוים, לפעמים אני יכולה לסבול את זה, לפעמים זה דווקא גורם לי להתפתח, אם אני מודעת לזה, אבל זה בהחלט מעורר דילמות שאנחנו צריכים לטפל בהן. וכשאנחנו בוחרים כיוון, אנחנו צריכים לבחור כיוון שיהיה בהתאמה לערכים שלנו. אחרת תהיה בעיה. אם הערכים שלי הם מאוד מאוד הישגיות,
תהיה בעיה אם אני אבחר כיוון שלא משקף הישגיות, שיהיה לי בו קשה לבטא את ההישגיות שלי, אבל העניין הוא שתמיד שאנחנו בוחרים מסלול, בעולם שאנחנו חיים, יש המון דרכים לבטא את המסלול הזה, אוקיי? אם אני רוצה לעבוד כביכול עם אנשים כפסיכולוגית, אז אני יכולה ללכת להיות פסיכולוגית, אני יכולה להיות פסיכיאטרית, אני יכולה ללכת לכיוונים האלה, אני יכולה להיות עובדת סוציאלית, שזה קצת שונה בערכים שלו, אני יכולה להיות מאמנת כמוני, זה קצת שונה בערכים שלו, אני יכולה למצוא לזה איזה שהם ביטויים אחרים, אני יכולה ללכת ללמוד לימודים קצרים יותר, ארוכים יותר, עם סטטוס יותר, עם סטטוס פחות, בזווית כזאת, לנהל בית ספר, כאילו אני יכולה לתת לזה הרבה ביטויים, אני צריכה לחפש את הכיוונים שהכי מתאימים לערכים שלי, אוקיי? למשל, אחת הסיבות שאני פסלתי בסופו של דבר את עולם החינוך, זה כי הרגשתי שבתוך מערכת החינוך אני לא אצליח לבטא את הערכים שלי. אין לי מספיק כוח. אני לא מספיק חזקה בשביל זה. וזה פסל את התחום הזה. ואחרים אולי יכולים לשגשג שם, כי יש להם את היכולות המתאימות או את הערכים המתאימים. אני רוצה להתקדם. אני אנסה לעבור על הצ'אט, ואם יש פה דברים שלא נהנו, א', אתם מוזמנים לכתוב לי בהמשך מייל, ואם נשאר משהו, או לפנות אליי בכל דרך אחרת, אם נשאר משהו שלא תקבלו תשובה בהרצאה, ואתם תרצו לקבל תשובה אישית, אתם מוזמנים לעשות את זה, אז אל תדאגו. אני רוצה לעבור הלאה. הסעיף המציאותי, זה הסעיף שמכניס פנימה את השיקולים הכי פרקטיים, כמה אני רוצה לעבוד, כמה אני רוצה להרוויח, האם מתאים לי עכשיו ללכת ללמוד תואר נוסף, האם העבודה הזאת מסתדרת עם ההורות שלי, ועוד ועוד שאלות שהן ממש פרקטיות, וגם הן צריכות להיכנס פנימה. עכשיו, כשאנחנו משקללים את כל זה ביחד, ולכל, כמובן אין לי פה ממש את היכולת לתת לכם את כל הכלים לכל סעיף, אבל ניסיתי לתת פה איזושהי טעימה ואיזשהו כיוון, לכל סעיף אנחנו יכולים למצוא כלים ממש מדויקים, אני אחזור רגע בשביל לחזור לשקף, לכל סעיף אנחנו יכולים למצוא כלים ממש מדויקים, שיכולים לשקף לנו בדיוק את התכונות שלנו, בדיוק את התשוקות שלנו, ונוצר איזשהו דיוק, שלפעמים קשה לנו להגיע אליו בעצמנו, ואנחנו צריכים שמישהו יעזור לנו לשקף את זה, ולחבר את זה ביחד, ואז, כמו שאמרתי, שאנחנו מחזיקים את כל הפאזל ביחד, ואנחנו הפכנו ופתחנו את כל האפשרויות, את הפאזל הזה אנחנו רוצים להצליב עם הדבר הזה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לבוא איתו, בסוף יצא איזה משהו, באיזשהו כיוון, ואנחנו ראינו את המאפיינים הכי חזקים שלנו, את השאיפות הכי חזקות שלנו, לבוא עם זה הרבה פעמים, ולשאול את עצמנו, אוקיי, אז מה זה בסוף? אוקיי? אז בסדר, זה החוזקות שלי, וזה הערכים שלי, וזה התשוקות שלי, אבל איך קוראים לזה? איך קוראים למשרה הזאת? ולפעמים זה מעלה איזשהו כיוון נורא ברור, אוקיי? יש תרגילים שאנחנו יכולים לאמת את זה מול משרות בעולם העבודה, ולהגיד, אוקיי, אז בסוף מה שיצא פה זה שאני רוצה להיות פסיכולוג. אבל אנחנו יכולים, אם יצא לנו עדיין משהו לא ברור, כמו נגיד מה שכתוב פה, אוקיי, אז אני מבינה שמה שמעליב אותי זה ניהול ושיווק, ואולי קצת הפקת כנסים, אז מה אני מחפשת בעצם? עם זה הדרך הכי טובה, כדי להבין איך קוראים לתפקיד הזה, זה לגשת לחוכמת ההמונים. זאת אומרת, לגשת לאנשים, עכשיו עם איזשהו מאפיינים שיש לי, של מה אני רוצה, ומה חשוב לי, ומה מעניין אותי, ולשאול אותם, אוקיי, איזה תפקידים אתם מכירים שעונים לזה? אנחנו רוצים לשאול אותם, אוקיי, אז אם סיפרתי לכם במה אני טובה ומה אני אוהבת ומה חשוב לי, איזה תפקידים אתם מכירים שזה דומה לזה? ואת מי אתם מכירים שאולי עובד בזה ויכול לעזור לי? זאת אומרת, הדרך שלנו, אם אנחנו הגענו למצב שעוד אין לנו תשובה, כמו שאני הייתי בתחילת הדרך של, אוקיי, זה אנשים, אבל מה זה יכול להיות? הדרך הכי טובה תהיה ללכת לדבר עם אנשים, ולדסקס את זה איתם, ולקבל מהם איזושהי השראה ורעיונות בחוכמת ההמונים. אנחנו יודעים היום שזה יכול לתת לנו, איזשהו דיוק הרבה יותר טוב לגבי מה אנחנו רוצים. בסוף התהליך הזה, ואני ראיתי את זה באמת קורה מאות פעמים עם אנשים שאני ליוויתי, אנשים נסגרים על איזשהו כיוון, פתאום נוצר איזשהו קליק, והם אומרים, אוקיי, יש פה כיוון, והוא הכיוון הכי חזק,
מכל האפשרויות שפה אלינו, ובטח שאם אלינו גם מלון קטן ביוון, וגם נהיה אסטרונאוט, זאת אומרת, באמת הפכנו את כל האבנים, מתגבשת איזושהי תחושה של, הנה, מכל הכיוונים בעולם, הנה איזשהו כיוון, ועם הכיוון הזה אני הכי שלם, כי הוא הכי מתאים למרב הדרישות והצרכים שלי. בואו נראה מה שואלים אותי פה. אוקיי, דרישות סף, טוב. כשמסיימים את התואר, העולם כבר יתקדם הלאה. אוקיי, ומה קורה לגבי הקורונה? תכף נדבר על זה. אוקיי, אז אני חושבת שכל השאלות ששאלתם אותי תכף יקבלו מענה, כשאנחנו בעצם הולכים לדבר על, אוקיי, אז נניח שאני כבר יודעת מה אני רוצה, אז איך אני מוצאת את זה, נכון? אתם רוצים לדעת עכשיו איך אני מוצאת את זה? אני חושבת שאתם צודקים. אוקיי, אז בעצם אנחנו פה מטפסים במדרגה הבאה בפירמידה, ואנחנו רוצים להבין מה זה חיפוש חכם, ובטח היום בקורונה אנחנו בהחלט נדרשים לחיפוש חכם, בגלל שבעצם אנחנו צריכים באמת, אנחנו בשוק של מעסיקים, ויש הרבה מחפשי עבודה, ואנחנו צריכים לדעת להביא את המיטב שלנו ולהבליט את עצמנו, ואם אנחנו לא נעשה את זה באופן חכם, אז אנחנו באמת נהיה עוד אחד מתוך מיליון אנשים שמחפשים עבודה כרגע, ואנחנו צריכים לעשות את זה אחרת. אני מנסה לחשוב אם יש לי זמן להתעכב על משהו בסיפור שלי. כן, אני אתעכב בחלק שפה אתם רואים אותי מסיימת את התואר שני שלי במינהל עסקים, אני אתעכב בחלק שקשור למה שאנחנו הולכים לדבר עכשיו, על החלק של החיפוש הפרקטי. מסיים את התואר הזה, מבינה שעשיתי תואר מיותר, כי הדבר הכי חשוב והיחיד שאהבתי בתואר, שחשבתי שאולי הוא יפתח לי דלתות, כי לומדים בו הרבה תחומים סך הכל, זה שאהבתי את הקורס מבוא לפסיכולוגיה. וזה מחזיר אותי חזרה להבין שכנראה שניהול זה לא הכיוון שלי, ושהייטק זה לא הכיוון שלי, וכנראה שאנחנו איכשהו בכיוון פסיכולוגיה, אבל לא בא לי ללכת ללמוד תואר בפסיכולוגיה, וממשיכה לשאול את עצמי, אז מה כן, מה כן, מה כן? הולכת במשך הרבה מאוד זמן ומנסה להבין מה כן, ובמשך חודשים אולי, ואז יום אחד בפגישת עבודה, בום, נכנס לי לראש רעיון שמלהיב אותי. הנה, החיפוש התלהבות, בום, אני מוצאת התלהבות. אני אומרת לעצמי, אני רוצה להקים בית ספר. מה זה בית ספר? בית ספר כמו שבעצם, בית ספר שמלמד ילדים את הדברים שלא לימדו אותי, כי אני לא יודעת במה אני טובה, אני לא יודעת מה אני אוהבת. בבית ספר שאני אקים ילמדו את הדברים האלה, ומתחילה לקנות ספרים על חינוך, נורא נהנית לקרוא את זה, נורא מתלהבת, בודקת באינטרנט האם אנשים מקימים בתי ספר, אומרת, וואלה כן, לפעמים מקימים בתי ספר דמוקרטיים, כל מיני כאלה, קצת סקפטית, כי אני אומרת, אוקיי, אני לא בטוחה שאני אוהב לעבוד עם ילדים, מסתובבת עוד כמה חודשים עם התלהבות מהנושא הזה, עם שום רעיון אחר, ובסופו של דבר, בדחיפה של בן הזוג שלי, שהיום הוא בעלי, אומר לי, תפסיקי לשגע אותי ולקטר שלא טוב לך בעבודה, לא טוב לך, תתפטרי ולכי תקימי בית ספר. ואכן אני בסופו של דבר נותנת לעצמי סיכוי עם הרעיון הזה, וקופצת למים, הולכת ללמוד עוד תואר במינהל החינוך, והולכת לנסות, אוקיי? אני רוצה שתתמקדו על הרעיון של לנסות, הולכת לנסות ואומרת לעצמי, אני קצת לא בטוחה שזה באמת מה שאני טובה בו ואני אצליח ואני אוהב, אז אני הולכת לנסות, ואני לוקחת לעצמי שנה ומשהו, שבה אני מייצרת המון הזדמנויות, כשבעצם אין לי שום ניסיון בעבודה בחינוך, אין לי תעודת הוראה, אבל אני באה ואומרת, אני רוצה לעבוד עם ילדים, ואני רוצה לעבוד בחינוך, ובואו נראה אם זה. ואני זוכרת שאז זה היה תקופת הפקסים, אני זוכרת ששלחתי פקסים אולי 70 בתי ספר בגוש דן, אומרת להם, הנה יש לי שליחות, אני רוצה לעזוב את ההייטק, תנו לי לעמוד מול כיתה, תנו לי ללמד ילדים מתמטיקה או מדעי המחשב, ואני אשלים את התעודת הוראה אחר כך, בסופו של דבר, ומייצרת עוד כל מיני התנסויות, חלק בתשלום, חלק בהתנדבות, בסופו של דבר בית ספר אליאנס בתל אביב נתן לי לתגבר כמה כיתות במתמטיקה,
הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים שלי. הייתי חוזרת כל יום בוכה מהעבודה הזאת, ואחרי 1.5 שנה בתוך החוויה הזאת, מבינה שחינוך זה לא בשבילי, כי אם קשה לי ואני גם לא כל כך רוצה לעבוד עם ילדים, אז אולי נחזור להייטק. עכשיו, למה אני מספרת את הדבר הזה? בגלל הנקודה של החיפוש החכם. החיפוש החכם הוא צריך להיות חיפוש שמצד אחד מנסה לחשב את הדרך הכי קצרה. אני לא עשיתי את זה כל כך בחוכמה. זאת אומרת, אני למדתי שם עוד תואר ועשיתי עוד פנייה ועזבתי בלי לדעת. אנחנו בעצם רוצים, כשאנחנו כבר יודעים מה אנחנו מחפשים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה תהיה הדרך הכי קצרה אליו, אבל במובן הזה תשימו לב שאני כן בסיפור הזה הצלחתי שיתנו לי לעמוד מול כיתה, מה שהיה לא כזה סביר אז, אבל בגלל שייצרתי המון הזדמנויות, זאת אומרת, פניתי להמון בתי ספר, וגם כתבתי מכתב למשרד החינוך, ואיך זה יכול להיות שאף אחד לא נותן לי הזדמנות, ואני כזאת מציעה מההייטק רוצה לעבוד בחינוך וכו', והנה בסוף קיבלתי את ההזדמנות הזאת. זאת אומרת, אנחנו לפעמים, במקום ללכת, להתחייב על איזשהו מסלול ארוך, שאנחנו לא בטוחים שאנחנו רוצים אותו, יכולים לחפש איזושהי דרך בהתנדבות, או בהתנסות, או בכל מיני דרכים אחרות, להרגיש, לטעום, למדוד את הכיוון הזה. זה בין היתר, זאת אומרת, אנחנו רוצים לחפש מה תהיה הדרך הכי קצרה ואפקטיבית, כדי לא לעשות טעויות. במיוחד, אני חושבת שהרבה אנשים שנמצאים פה, והרבה אנשים שאני פוגשת ששואלים מה עבודת החלומות שלהם, הם אנשים שכבר התחייבו לאיזשהו מסלול, שהם כמו שאני, בדוגמה שלי, הם כבר למדו איזשהו תואר, והם כבר עבדו כמה שנים במשהו, ועכשיו הם מנסים להבין, אוקיי, אז מה אני הולכת לעשות עכשיו, ואיך אני הולכת לקפוץ לשם. הכלי השני שהוא מאוד מרכזי הוא נטוורקינג. אנחנו חיים בעולם שאם אתם לא שולטים, משתמשים מעולה בנטוורקינג, בעצם 60% מהמשרות, תראו איזה מספר מטורף, 60% מהמשרות נמצאות מתחת לרדאר. הן בכלל לא עוברות במודעות הדרושים, אלא הן עוברות מפה לאוזן, מחבר מביא חבר, ושם נמצאת ההזדמנות שלכם. זאת אומרת, אם אתם מחפשים עבודה, בטח בתקופת הקורונה, בעצם אתם צריכים להודיע למעגל הנטוורקינג שלכם, מה אתם מחפשים, מה החוזקות שלכם, ולבקש מהחברים שלכם שיעבירו את הקורות חיים שלכם, או יעזרו לכם לייצר הזדמנויות, כשבעצם העבודה שלכם נמצאת במעגל של השלישי או הרביעי, זאת אומרת, אצל החבר של החבר של החבר שלכם, אוקיי? שם היא נמצאת. אם אנחנו לא משתמשים בזה, אנחנו עוד קורות חיים אחד מתוך 500 קורות חיים שהגיעו לאיזושהי משרה מסוימת, כש-60% מהמשרות בכלל לא מפורסמות בשום מקום, אוקיי? וכמובן שכדי לבלוט, אנחנו צריכים שמישהו ישים את קורות החיים שלנו בראש הערמה, ויגיד, תסתכלו עליה, אני ממליץ עליה, וגם יגיד, למרות שאין לה את כל הדרישות, ואין לה את כל הניסיון, תנו לה הזדמנות, אוקיי? זה מאוד מעלה את הסיכויים שיקחו דווקא אותנו. הדבר השלישי, שהוא מאוד חשוב, לתקופת הקורונה בפרט, ולחיפוש עבודה כזאת, שהיא עבודת חלומות, שהיא אולי אפילו עבודה נדירה, שאולי זה משהו ייחודי, אני רוצה שזה גם יהיה עם סטטוס, וגם עבודה עם ילדים, וגם יהיה בזה היבט של ניהול, זאת אומרת, זה משהו שאנחנו תופרים ומגדירים לעצמנו, אז זוכרים, אנחנו שולחים איזה מכתב לכותל, ואומרים, אני רוצה בול כזה. אני תכף אגיד עוד משהו על נטוורקינג, וכדי להשיג את זה, אנחנו צריכים להיות אלופים במה שאפשר לקרוא לו מיתוג אישי היום, אבל למה שאני מתכוונת, זוכרים את כל מה שדיברנו ב-45 דקות האחרונות, של איך אנחנו מזהים את החוזקות ואת התשוקות ואת הערכים, כדי שנוכל בעצם לדייק את עצמנו ולשאול את עצמנו, אז מה זאת העבודה הזאת? בתוך התחקיר הזה בעצם, עכשיו אנחנו יכולים להשתמש בחוזקות, בתשוקות ובערכים, כדי בעצם לבלוט בחיפוש העבודה, ושבאמת יראו, כי בעצם כשאנחנו באים לחפש עבודה, חוץ מזה שאנחנו באים להציע את הניסיון שלנו, מה שכתוב בקורות חיים, ולפעמים הניסיון שלנו אפילו לא בדיוק רלוונטי, בטח אם אני רוצה לעשות שינוי כיוון, אנחנו האמת מוכרים ונותנים את הערך שלנו דרך החוזקות, התשוקות והערכים שלנו. המעסיק קונה
וסוחר אותנו בגלל החוזקות שלנו, בגלל התשוקות שלנו, בגלל מי שאנחנו כבני אדם. את הפוטנציאל הזה הוא רואה. במילא אנחנו עולם שמשתנה בקצב מטורף, והידע שיש לי היום הוא לא בהכרח הידע שצריך אותו מחר, ולכן יש היום משקל מאוד חזק על הדברים האלה. אם אני אדע לשקף את זה כשאני מחפשת עבודה, אז אני אדע לבלוט ותהיה סיבה למישהו לסמוך עליי על משהו שאפילו אני לא עומדת בדיוק בדרישות, או לתת לי הזדמנות, או להתלהב דווקא ממני לעומת מועמדים אחרים. למה אני מתכוונת? בואו נראה מה עוד יש לנו זמן להגיד על זה. קודם כל, בדרך הכי קצרה ואפקטיבית, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלות כמו שיש פה למשל. זאת אומרת, האם אני צריכה... עכשיו כשאני בוחרת כיוון מסוים, אם זה לא הכיוון שקודם הייתי בו, האם אני צריכה בכלל תואר? איזה מכל התארים שרלוונטיים? האם עכשיו תואר? איזה מקומות עבודה אולי יכולים לקבל אותי בלי ניסיון, בלי תואר? מי יסכים לקבל אותי? יש תפקידים מסוימים, שאם אני רוצה למשל להיכנס להייטק, אז יש תפקידים מסוימים שמאוד קשה לקבל אותם בלי תואר, בלי השכלה, יש תפקידים שקל לקבל אותם בלי תואר ובלי השכלה. אז שם תהיה הדרך העוקפת שלי. יש פה אנשים כאלה, שמרגישים שהם כן אולי יש להם איזה קצה חוט של כיוון, או הם כן יודעים מה הכיוון שלהם, אבל הם אומרים לעצמם, המחיר כבד מדי, או אני לא יודע איך מוצאים את הדרך לשם. איזה סוג של ניסיון אני בכלל צריך כדי אולי להתקבל? לכל מיני דברים יש ועדת חריגים, גם כדי להתקבל לתואר, לפעמים אנחנו רואים שאין את הדרישות, אבל כן אפשר להגיע לאיזשהו רעיון וכן יקבלו אותנו. או אם אני עוברת מתחום לתחום, אם קודם עבדתי כעורכת דין ועכשיו אני רוצה לעבוד בניהול בהייטק, האם אני יכולה לעשות את הקפיצה הזאת? איך אני מראה בעצם שיש לי כבר מהעולם ההוא את הכישורים המתאימים לעולם הזה? זאת אומרת, אלה השאלות שאנחנו צריכים לחפש. התשובות לשאלות האלה הן שוב נמצאות בנטוורקינג שלנו. זאת אומרת, אנשים שעובדים בעבודות האלה, הם יודעים להגיד לנו הכי טוב, תשמע, כדי להגיע לתפקיד כזה שדומה לתפקיד שאתה מחפש, כי החבר שלי פה עובד בעבודה הזאת, אתה לא באמת צריך את התואר, או אתה יכול אחר כך להשלים את התואר, או אתה יכול להציג את היכולות האלה והאלה, והם בול מה שהם מחפשים, אפילו שהם כתבו בדרישות עוד 3 דברים, אבל אלה לא הדברים החשובים. כן, אני מנסה לעבור מהעולם הלואו-טק לעולם ההייטק. אוקיי, זה כללי מדי לואו-טק והייטק, צריך לדעת יותר ספציפית ממה למה, ואנחנו בעצם מחפשים איך להראות דרך מה שמצאנו קודם, ערכים, תשוקות, חוזקות, וגם ניסיון עבודה, שבעצם יש לך, או לך, במקרה הזה אמיר, יש לך בעצם את הכישורים, גם אם לא את הניסיון באותו תחום, אבל את הכישורים המתאימים. אוקיי, לגבי נטוורקינג ששאלתם אותי, אז אפשר להרצות חצי שעה נטוורקינג, אבל מה שכן אני אגיד על זה, זה שחייבים להתייחס לזה ממש בצורה של תוכנית עבודה. זאת אומרת, צריך ממש לפתוח קובץ וורד או אקסל, ולכתוב את כל מי שאנחנו מכירים, את כל מי שאנחנו יכולים לחשוב עליו. אולי זה גם השכנים, זה גם הקרובי משפחה, זה גם החברים וחברים של החברים, וככל שאנחנו למלא את הדף, אנחנו נזכר בעוד אנשים. היה מישהו שהייתי בצבא, ואולי לא דיברתי איתו 20 שנה, אבל אני עכשיו איתו בלינקדאין. אולי זה מישהו מהשכונה שלי, שאני בקשר איתו בפייסבוק. זאת אומרת, היום העולם שלנו מאוד גם נהיה יותר מקושר, וכל אחד מאיתנו, למרות שהרבה אנשים טוענים שאין להם בכלל קשרים, אבל בעצם כל אחד מאיתנו מקושר למאות אנשים, בטח אם אנחנו מרחיבים למעגל של החברים שלנו, ובטח אם אנחנו מסתובבים בעולם ומנסים לייצר קשרים, נכון? קורונה זה קצת אחרת, אבל עדיין, כולנו מכירים מאות אנשים מיד ראשונה או יד שנייה, ואנחנו חייבים לפנות אליהם ולייצר איתם שיחות, אוקיי? זה לא בדיוק לכתוב איזה פוסט בפייסבוק ולהגיד, אוקיי, זה החוזקות שלי, מה אתם חושבים שמתאים לי? זה לא כזה, אני רואה אנשים עושים את זה. זה בסדר לעשות את זה, אבל זה לא מה שייתן את הכי הרבה ערך. מה שייתן לנו את הכי הרבה ערך, זה אם אנחנו בעצם נייצר שיחות עם אנשים, כמו שכתוב פה, לקבוע ממש ברמה של 2 פגישות בשבוע, או 2 שיחות זום בשבוע, או 2 שיחות טלפון בשבוע, שמישהו מתפנה אלינו לחלוטין, ואנחנו יכולים לשבת איתו ולהגיד לו, תשמע, אני היום מחפשת עבודה מהסוג הזה, אני אשמח להצעה שלך, אוקיי? אנשים מאוד אוהבים לתת הצעה, אנשים אוהבים לעזור, גם אם הם עמוסים, גם אם הם עסוקים, ישראלים מאוד אוהבים לעזור,
גם אם זה רק חבר של החבר שלי, הפנה אותי, אני אמצא את הרבע שעה לעזור לו, לייצר שיחה ולשאול אותם. לשאול אותם, אוקיי, מה מציעים למאפיינים האלה? איך היית מגיע לתפקיד הזה? האם אני יכולה להגיע לתפקיד הזה עם הקורות חיים שלי? מה אתה ממליץ לי לעשות? לייצר את השיחות האלה ולהגדיר לעצמנו ממש 2 שיחות בשבוע, ואיזשהו רף גם של אני מנסה להגיע לפחות ל3 רעיונות עבודה בחודשיים. אוקיי, נגיד, זה לא רף גבוה בכלל. איך אני יכולה להגיע לזה? במיוחד אם אני מחפשת משהו שהוא שונה, משהו שלא קל להשיג רעיונות עבודה מהתחום שלי. כולם היום מנסים לחזור לעולם ההייטק, אני לא בטוחה, וגם אלה שמנסים לחזור לעולם ההייטק, כי אולי זה מקום יותר בטוח, כי אולי זה מקום עם יותר משרות, נכון? גם אז אנחנו יכולים לחזור לשם מתוך מחשבה שזה רק זמני, בעוד שאני מחשבת את עבודת החלומות לכיוון אחר. אני גם בסיפור המלא שלי חזרתי באיזושהי תקופה חזרה לעולם ההייטק, אחרי שכבר עשיתי את הקפיצה לחינוך, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני הולכת להיות שם למשך תקופה קצרה, שנה, שנתיים, עד שאני אתמקם במקום אחר. אוקיי, אז זה לפעמים יכול להיות רק כאמצעי בדרך, או מי שחושב שההייטק זה מתאים לו, אז מצוין, שיחזור. הדבר האחרון שאני אגיד על איך מחפשים נכון, כדי לתת לכם איזושהי תחושה, זה שימו לב לקורות חיים האלה, אוקיי? זה מישהו שניהל צוות בחברת רואי חשבון, אוקיי? והם נראים ככה. האם אתם יכולים להגיד משהו על החוזקות, תשוקות הערכים של הבן אדם הזה? אנחנו יודעים מה הוא עשה בתפקיד שלו, אנחנו יודעים את הניסיון שלו. אני רואה המון קורות חיים שנראים ככה, אוקיי? אנחנו רוצים שהקורות חיים ייראו יותר ככה, באיזושהי דרך שהיא משקפת את החוזקות, התשוקות, הערכים שלנו. אנחנו נרצה להגיד שאם אתם תראו מה כתוב כאן, בעצם כתוב כאן, אוקיי, שיש לי, כשהכנתי את הדוחות הכספיים, הייתה לי הבנה עמוקה במספרים וההשפעה על הפעילות העסקית. זאת אומרת, יש פה מישהו שאם אני קוראת בין השורות, אני מבינה את העומק של ההבנה שלו לפעילות עסקית, לא רק לדוחות. אני מבינה שיש לו אולי פשן לדבר הזה. אני מבינה שהוא גם יודע לעבוד עם אנשים, שהוא יודע להשיג את המידע שלו מאנשים. זאת אומרת, יש פה דרך, כל מיני דרכים, וזאת רק דוגמה, איך אני יכולה לשתול אפילו בטקסט המשמים של קורות החיים, את הערכים, את התשוקות שלי, את מה אני מחפשת, את איזה סוג בן אדם אני, את איך, אופן החשיבה שלי, איך התמודדתי עם אתגרים בתפקיד, והדבר הזה, ובטח ברעיון עבודה, ששם יש לי יותר מרחב להתבטא, ככה אנחנו יכולים בעצם להשתמש במה שחקרנו קודם כדי לבלוט, כדי שמי שמראיין אותנו יגיד, וואלה, יש פה משהו מיוחד, משהו פה נדבק לי בזיכרון, משהו פה התחברתי לבן אדם הזה. אז נטוורקינג נכנס לפעולה רק אחרי שעבודת החלומות הוגדרה היטב? לא. נטוורקינג גם רלוונטי לנו כדי לדייק את עצמנו, ושאנחנו באים לאנשים עם איזשהו סט של מאפיינים ואומרים, אוקיי, אני מחפש כיוון כזה, מה זה יכול להיות? זה דרגה אחת של נטוורקינג. כשניסיתי להבין במה אני רוצה לעבוד, אז אני זוכרת שדיברתי עם עשרות אנשים בכלל להבין במה הם עובדים. וכדי לקבל רעיונות, כי אנחנו לא מכירים, אנחנו הרבה פעמים לא מכירים איזה משרות בכלל קיימות בעולם. עכשיו אני יכולה להגיד לכם שיש איזו תוכנה כזאת באינטרנט, שהיא אפילו מבוססת מחקר, ואנחנו יכולים לענות על איזשהו סט של שאלות, והיא תגיד לנו במה מתאים לנו לעבוד, אוקיי? איזה כיף. כאילו מישהו יכול לפתור לנו את הבעיות. אני יכולה להגיד שלפעמים אנשים הולכים להכוון תעסוקתי, ועונים על איזה שהם מבחנים, ומישהו אומר להם במה מתאים להם לעבוד. הבעיה היא שבתהליכים מהסוג הזה, אנחנו לא עברנו תהליך פנימי, ואז כאילו מישהו זרק עלינו תשובה. ואנחנו, הרבה פעמים התהליכים האלה לא מבשילים. זאת אומרת, אנשים מילאו את האפליקציה הזאת, והיא אמרה להם, טוב, מתאים לכם לעבוד ב-1, 2, 3, וזה לא גורם להם לזוז לשום מקום. או שבהכוון תעסוקתי, שהוא בדרך כלל עונים על מבחן, עושים פגישה עם פסיכולוג לפני, פגישה אחרי, אומרים להם, אוקיי, זה הכיוון שלכם, ואנשים לא מרגישים מחוברים לתוצאה. הם לא מרגישים שזה שלהם. לעומת זאת, כשאנחנו עושים תהליך כזה של עבודה עצמית, עבודה פנימית שחופרת בנבחי נשמתנו, אנחנו מרגישים בעלות על התוצאה הזאת, ואנחנו מרגישים שזה משהו שאנחנו הרבה יותר מחויבים אליו.
עכשיו, אני כן כבר מתחיל להיות מאוחר, ואני רוצה לרוץ על מה שנשאר לנו עוד. הבאתי לכם פה דוגמה של מישהו שעבדתי איתו בתחילת תקופת הקורונה, הוא מספר שאחרי 6 חודשים של חיפוש עבודה, הוא ייצר באופן מדהים, הבן אדם הזה ייצר 30 רעיונות עבודה, אבל הוא לא הצליח לעבור את הרעיונות האלה. וניסינו להבין, אוקיי, מה לא בסדר? מה קורה פה? הבן אדם הזה כן ידע מה הוא מחפש, היה לו הרבה ניסיון בתחום שהוא מחפש, אבל משהו בחיפוש היה לו בסדר, וככל שצללנו פנימה, בעצם ראינו את החלק שעכשיו דיברתי עליו, שהוא בעצם לא מצליח להביא את החוזקות, תשוקות והערכים שלו, וברגע שהצלחנו להכניס את זה לתוך תהליך חיפוש העבודה, אז ראינו שתוך חודש פתאום כן הוא התחיל לקבל הצעות שהוא עבר את הרעיונות. והדבר המדהים היה שממש בשבוע הראשון של הקורונה, הוא חתם בכלל עם חברת תיירות, אוקיי? שזה כמעט דבר לא סביר. הוא פוטר אחרי חודש, ומיד מצא עבודה תוך פחות מחודש נוסף. זאת אומרת, ברגע שמשהו שם נהיה ברור במה אני מציע, באופן שאני מעביר את זה, הקורונה לא הפריעה יותר, למשל. אבל היה שם עוד משהו שתכף אני אספר עליו, שעצר אותו, והוא קשור לחוסן הרגשי. הפרמטר האחרון הוא קשור לחוסן הרגשי, שאנחנו בעצם, כמו שהגיוני שאנחנו נעצור ונחשב ונגדיר לעצמנו מה אנחנו מחפשים, כמו שהגיוני שאחרי זה אנחנו נצא לפעולה ונעשה את זה באופן חכם, הרבה פעמים לאנשים זה לא הגיוני באותה מידה, שאנחנו חייבים לדאוג לחוסן הרגשי של עצמנו. התהליך הזה של חיפוש עבודה, הוא דורש אנרגיה, הוא יכול לשחות, הוא יכול לעורר חוסר ביטחון, הוא יכול להתמשך, אנחנו חווים תחושת דחייה, אנחנו חווים שלא חוזרים אלינו, אנחנו מרגישים בבטן שאין לנו את הדרישות, ואין לנו את הכישורים, ויש המון מתמודדים כרגע וקורונה, ויש המון רעש בראש, וזה מפיל אותנו. ואנחנו חייבים להתייחס גם לזה, בדיוק כמו שאנחנו מתייחסים אף אחד לא יישב בבית ויגיד לעצמו, טוב, זה בסדר שאני לא אשלח קורות חיים, וכבר איכשהו זה יגיע אליי, באותו אופן אנחנו לא יכולים לשבת בבית ולהגיד לעצמנו, אוקיי, זה בסדר שאני לא אעשה כלום בפן המנטלי של עצמי, בפן שדואג לחוסן הנפשי, זה בסדר שירוצו לי בראש כל מיני מחשבות ופחדים וחששות ולבטים, והקטנה עצמית ובעיה עם הערך העצמי, ואני לא אטפל בזה. חייבים לטפל גם בחלק הזה. אז יש בזה 2 היבטים. אחד, זה שלפעמים, נגיד, אם פשוט החיפוש מתמשך, ובאמת יש לנו בעיה של פרנסה, אנחנו צריכים לדאוג לזה. זאת אומרת, אולי נמצא אפילו עבודה זמנית, עד שאנחנו, יהיה לנו יותר אנרגיה וכוח וזמן וכסף ופחות דאגות, כדי להמשיך לחפש את הדבר המיטבי שלנו. או לפעמים אם אני רואה שאני לא מצליחה להתקבל לתפקידים מהסוג שאני מחפשת, אז אולי אני אגיד לעצמי, אוקיי, נבנה פה מדרגה קצת יותר נמוכה. אולי אני אתחיל מתפקיד פחות טוב, ואז משם אני אתאפס לתפקיד שאני באמת רוצה. זה סוג אחד של עבודה, והסוג השני של העבודה, הוא קשור בממש לעצור, ולעשות ברור פנימי עמוק, של מה בפנים מושך אותי אחורה, אוקיי? זה משהו שנחבא מתחת לפני השטח. אותו בן אדם שסיפרתי לכם עליו, אז בעצם חוץ מזה שעבדנו על להבליט את היכולות שלו, עבדנו על להבין מה בעצם מתחת לפני השטח עוצר אותו, למה הוא לא עובר רעיונות, מה לא בסדר שם, זה משהו סמוי יותר. ומה שגילינו זה שהוא אומר לעצמו, באופן לא מודע לגמרי, אומר לעצמו, היה שם בקורות חיים שלו, ב3 התפקידים האחרונים, אני בעצם קיבלתי החלטות לא כל כך מוצלחות, ועבדתי בחברות לא כל כך מוצלחות. חברה אחת נסגרה, חברה אחת סוג של פיטרו אותי, חברה אחרת אני עזבתי כי לא הסתדרתי שם עם הבעלים, זאת אומרת, קיבלתי החלטות לא טובות, ועכשיו בקורות חיים שלי יש פה כמה קפיצות, כאילו לא נשארתי הרבה זמן, וגם אם לא רואים בקורות חיים שלי, אני מרגיש שאני כאילו פחות שווה, שאני פחות הצלחתי, שאולי גם עכשיו אני אקבל החלטה גרועה, שאולי גם עכשיו בגלל שעבדתי בארגונים האלה, אז לא פתוח בפניי תפקידים יותר טובים, בארגונים יותר טובים. ומה שקרה זה, זאת אומרת, אנחנו חייבים לעצור
וממש אפילו לכתוב על דף מה עובר לנו בראש, מה מפיל אותנו, מה גורם לנו להרגיש שלא נצליח, להוציא את כל השדים האלה מהראש לדף, להסתכל לשדים בעיניים ולראות מה יש שם, ואנחנו צריכים לעשות איזושהי עבודה עצמית, לפעמים בעצמנו, לפעמים אולי עם איזושהי עזרה נוספת, ולעשות עיבוד. ברגע שעשינו איזשהו עיבוד שם, והוא ראה שזה בעצם לא בדיוק החלטות לא נכונות, אלא שהוא בכוונה לקח את העבודות האלה, כי זה הערכים שלו, כי הוא היה לו חשוב להוביל, והוא בן אדם שאוהב סיכונים, והוא לקח ארגונים שהוא הרגיש שיתנו לו תפקיד יותר גדול, עם יותר השפעה ויותר יכולת להוביל. ולכן גם בפעם הבאה סביר להניח שאם היינו חוזרים אחורה, הוא לא היה מקבל החלטות שונות. זאת אומרת, משהו בתפיסה שלו השתנה. עכשיו, זאת עבודה יותר פנימית. אני רואה שאתם שואלים שאלות, תכף אני אסתכל. לפעמים אנחנו אומרים לעצמנו, אני לא מספיק טובה, או חסר לי תואר, או חסר לי את היכולת הזאת, או בלי הניסיון הזה או היכולות האלה לא יקבלו אותי, או יש המון כמוני, או אין לי מה להציע. זאת אומרת, כל אחד יכול לעצור, אפילו לעצור כרגע, ולחשוב שנייה מה הוא אומר לעצמו שמפיל אותו, שגורם לו להרגיש שהוא לא יצליח, שהוא לא יכול, שהוא לא יודע, שזה קשה, שזה מסובך, שהעולם קשה. שבנתונים שלו יש בעיה להצליח, כי הוא לא עבד עכשיו שנתיים, כי הוא בחר את התואר הלא נכון. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש הסברים למה זה קשה, ואנחנו חייבים להתייחס גם לנקודה הזאת, כי הנקודה הזאת שואבת אנרגיה, היא מפילה אותנו, היא עובדת באופן לא מודע, על זה שאנחנו, יש לנו פחות כוח, אנחנו כשבאים לרעיון עבודה או באים לנטוורקינג, משהו באנרגיה שלנו עובר, באופן שהדבר הזה שתוקע אותנו אחורה עובר, או באופן שאם אנחנו הולכים לרעיון עבודה ולא כל כך הולך לנו, זה מפיל אותנו הרבה יותר ממה שזה אמור להפיל אותנו. אז אנחנו גם צריכים לפתח חוסן רגשי, והכלי שאני נותנת פה, שהוא מקוצר היריעה, זה שאנחנו ממש צריכים לכתוב את זה על הנייר, להבין מה זה הדבר הזה שאנחנו אומרים לעצמנו שמפיל את עצמנו, ובאיזושהי עבודה, אולי עם מישהו נוסף, לזהות האם זה בכלל נכון, האם המחשבות שלי שאני צריכה את התואר הזה, או את הכישורים האלה, או שאין משרות כאלה, או שהמצב הוא כרגע נורא נורא קשה, האם האמירות האלה, הסיסמאות האלה בכלל נכונות, ולעשות איזושהי עבודה שהיא הרבה פעמים סוג של עבודה כמו שעושים ב-CBT, בעבודה שהיא קוגניטיבית, מתווכחת עם המחשבות, באיזושהי עבודה שהיא בעצם בוחנת האם הזבל הזה שאנחנו מאכילים את עצמנו הוא נכון, ואם לא נעשה את העבודה הזאת, משהו מושך אותנו אחורה. מה אתם שואלים אותי פה? איך למצוא את החוזקות והתשוקות? זה מה שאמרתי לכם בהתחלה, זאת אומרת, יש עוד דרכים, מי שיכתוב לי, אני יכולה לשלוח לו עוד רעיונות איך למצוא את החוזקות והתשוקות, אבל הדרך הכי טובה זה מה שהצגתי לכם בו במצגת, זה לשלוח לאנשים שמכירים אתכם, שיגידו לכם, ואתם מתוך זה תעשו איזשהו דיוק של מה החוזקות שלכם. איך עולם התעסוקה מקבל אנשים עם מחלה, שהרחיקה אותם מהתעסוקה. אותו דבר בדיוק. מה אפשר לעשות כדי להתקבל חזרה לעולם התעסוקה? אותו דבר בדיוק מה שאנחנו מדברים כאן. זה לדייק מה את רוצה, שירה, להשתמש בנטוורקינג כדי שיעבירו את הקורות חיים שלך. קודם כל צריך לבחור כיוון שהוא מתאים לך, וכיוון שמתאים לחוזקות, לתשוקות, לערכים שלך, גם אולי לניסיון שלך עד עכשיו, גם אולי למגבלה, זאת אומרת, צריך לקחת בחשבון את כל השיקולים, ואז לגשת לנטוורקינג, ואז להבליט את החוזקות שלך, ואז להמשיך לחפש, להמשיך להתמיד, ואותו דבר כמו בן אדם ללא מגבלות. לא נכון, אתם שואלים אותי למה להבליט בקורות חיים חוזקות כאשר מחשב עובר על זה, אז אני בדיוק אמרתי שאנחנו לא רוצים לפנות למחשב שעובר על זה, אנחנו רוצים לפנות לנטוורקינג, אנחנו רוצים לפנות לבן אדם הזה שישים את הקורות חיים שלנו, ישלח אותם במייל לראש רשימת הערימה, למגייסת, למנהל ישירות, ואז מחשב לא עובר על זה, בן אדם עובר על זה, אוקיי? יש 60%, זוכרים? 60% מהמשרות, הם בעצם לא מחשב עובר עליהם, אלא בן אדם עובר עליהם אם אתם תגיעו דרך הנטוורקינג. אוקיי, הסעיף האחרון בדרך,
זוכרים את הפירמידה שלנו, ואנחנו כאן תכף מתקרבים לסוף, מדבר על התמדה. לפי מחקרים, אם אנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים, אוקיי? דייקנו את זה עד כמה שניתן, למרות שזה אולי עובר עוד דיוק נוסף בדרך. אם אנחנו מחפשים באופן חכם, משתמשים בנטוורקינג, מבליטים את הכישורים שלנו, אנחנו עושים איזשהו שקלול של איך הדרך הכי נכונה להשיג עבודה כזאת, האם צריך לימודים, האם אני יכול להיכנס דרך תפקיד כזה, האם אני יכול להציג את היכולות שלי מתחום אחר באופן קצת אחרת, ואז זה יותר יתאים למה שאני מחפש, אנחנו מטפלים בחוסן הנפשי שלנו, אנחנו מגיעים לרעיון של ההתמדה. מחקרים אומרים שהדבר שמנבא יותר טוב הצלחה מכל דבר אחר, זה שאנחנו ממשיכים לאורך זמן. כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, בעצם אנחנו הרבה פעמים רואים את ההצלחה של האנשים, כשהם כבר בקדמת הבמה וכשהם כבר מומחים וכשהם עושים את זה הכי טוב, אנחנו לא רואים את כל הצלחות השבורות מאחורה, אנחנו לא רואים את כל הטעויות שהם עשו, אנחנו לא רואים את כל מה שלא הצליח להם, שהביאו אותם לזה ואז לניסיון הזה ואז לניסיון הזה ונכשלו בזה, כמו הסטארט-אפים שבדרך כלל מצליחים רק 1-10, כמו הסטארט-אפיסטים שבעצם רק הסטארט-אפ השלישי שלהם הצליח, כמו אנשים שמספרים לנו, לא משנה אם זה אומנים או בעלי עסקים, על כל הדברים שקשלו בדרך. זאת אומרת, אנחנו צריכים להמשיך להתמיד בדרך. מה זה אומר? מה שזה אומר, אם נתרגם את זה קצת למשהו יותר מעשי, זה א' חוק המספרים הגדולים. כמה שאתם תיצרו לעצמכם יותר שיחות נטוורקינג, יותר רעיונות עבודה, ככה עולים הסיכויים שאחד ל10 נגיד, מישהו יגיד לעצמו, וואי, זה בול מה שאני צריך, למרות שזה לא במאפיין בדיוק שאני חשבתי, אבל אני רוצה לתת לה הזדמנות, וגם יש לה פה המלצות טובות, וגם התחברתי אליה. כמובן שאם אתם תייצרו רעיון עבודה אחד בחודש, אז לייצר 10 ייקח 10 חודשים, אז זה לוקח מלא זמן, אוקיי? זה כמו שאם אני אצא לדייט אחד בחודש, אז ייקח לי מלא זמן להתחתן. אז אנחנו צריכים לייצר הרבה הזדמנויות. ובתוך ההזדמנויות האלה, מישהו באופן מפתיע יגיד לנו שמשהו כן מתאים. תוך כדי שאנחנו מייצרים הזדמנויות, זאת אומרת, מדברים עם אנשים, מנסים להגיע לרעיונות עבודה, חלק מהרעיונות עבודה יותר טובים, פחות טובים, אנחנו עברנו פחות טוב, אנחנו הבנו שבכלל הכיוון הזה הוא לא מתאים לנו, זאת אומרת, אנחנו בדרך מדייקים את עצמנו, ובדרך אנחנו משתפרים, ומה שקורה זה שבסופו של דבר גם אנחנו השתפרנו, גם אנחנו דייקנו את עצמנו, ובסופו של דבר, בום, יקרה הקליק הזה, שאנחנו נגיע למקום הנכון ומישהו יסכים לתת לנו הזדמנות. אני ראיתי את זה פשוט קורה כל כך הרבה פעמים, שאני יכולה להגיד לכם את זה בוודאות מוחלטת, שאנשים אמרו לי את כל התנאים הכי מוזרים, כי אמרתי לכם, זוכרים? אמרתי לכם, אנחנו מכוונים הכי גבוה שאנחנו יכולים בהתחלה. לא מתפשרים, לא אומרים קורונה, לא אומרים נכות, לא אומרים כלום. אנחנו מכוונים הכי גבוה. ואני יכולה סתם לתת דוגמה מישהו שעוד לפני שנים אני עבדתי איתו, ואני אוהבת את הדוגמה הזאת כי היא ממחישה משהו, שהוא אמר לי, אוקיי, אני בן 55, ואני 15 שנה עובד במקום העבודה שלי, ואני עכשיו מחפש לעבור, אבל למשרה חלקית, בצפון הארץ, כי אני רוצה שיהיה לי זמן לנגן בסקסופון ולהיות עם הבן שלי, כי אני ההורה יחידני שלו. ואמרתי לו, יאללה, בוא נלך על זה. ויש בסיפור הזה את כל הסיבות למה לא למצוא את זה, הגיל שלו, הכמה שנים הוא לא החליף עבודה, שהוא מחפש עבודה חלקית, ובצפון יש פחות משרות, ועדיין, אחרי שסיימנו את תהליך הדיוק, אחרי שסיימנו את איך הוא מציג את עצמו בקורות חיים ברעיון עבודה, ועבדנו על האופטימיות שלו, על זה שזה אפשרי, כי ברור שהוא בא ואמר לי, זה לא אפשרי, כי ככה וככה וככה, היו לו את הטיעונים הכי טובים להגיד למה זה לא אפשרי, וכל אחד ימצא את הדוגמה שלו. אחרי 3 חודשים בערך קיבלתי ממנו את המייל, ואני יכולה להגיד שקיבלתי כל כך הרבה פעמים את המייל הזה או את הטלפון הזה, ולכן אני יכולה לעמוד כאן, ואומנם להגיד לכם, הנה כלים מבוססי מחקר, והנה הניסיון האישי שלי, אבל יותר מהכל היום אני כבר מתבססת על הפידבקים שקיבלתי מאנשים, שתמיד אני מקבלת את הטלפון הזה, או את המייל הזה, או את הוואטסאפ הזה, אחרי כמה חודשים, או לפעמים אחרי כמה שנים, שאומרת, לא תאמיני, את זוכרת שדיברנו, ואמרתי לך שאני רוצה ככה וככה וככה, ואני לא האמנתי שזה יקרה, זה קרה. ואני צוחקת בלב שלי, כי לי זה ברור שזה הולך לקרות. זאת אומרת, אם אתם תעשו את כל הדברים האלה,
ברור שזה הולך לקרות, ולכל סיר יש מכסה, ויש מקומות שהם צריכים דווקא את הניסיון הייחודי שלכם, ולא מפריע להם שאת אימא, ולא מפריע להם שיש איזו נכות מסוימת, ולהפך הם רואים בזה ערך, כי את עובדת יותר נאמנה, או כל דבר אחר, מסיבות שאנחנו אפילו לא יכולים להבין. אני פעם, בתוך תהליך החיפוש שלי בעולם החינוך, מישהו הציע לי לבוא להיות בחברה של ייעוץ ארגוני בחינוך, והם ילמדו אותי את כל מה שצריך. אני אמרתי כאילו, מה, השתגעתם? אני בכלל כל כך רחוקה מזה. לא, הם התרשמו מהיכולות שלי וחשבו שהם יכולים ללמד אותי. יש מקומות שהם יתרשמו מהיכולות ויגידו, לא מעניין אותי כל הניסיון, הנסיבות פה זה שאני יכול ללמד אותה, והיא תהיה עובדת יותר נאמנה, והיא תהיה עובדת יותר זולה, וכו' וכו' וכו'. מה אתם שואלים? רעיון עבודה זה לא הסנן היחיד, אלא השני לאחר קורות החיים, מה עושים כשמגיעים למבחנים? אוקיי, זה, כשמגיעים למבחנים צריך להתכונן למבחנים, וכתבנו פה לענות באמת על כל הניואנסים, ושוב, אני אומרת לכם, אם משהו ברמה האישית לא קיבלתם מענה, תפנו אליי, תכתבו לי, תתקשרו אליי, תכתבו לי בוואטסאפ, תכף אני אראה את הפרטים האישיים שלי, אתם תוכלו לקבל ממני את המענה האישי למה שלא הספקתי לענות פה בהרצאה. לפני שאנחנו נפרדים, אני רוצה להציע לכם הצעה. אני רוצה להציע לכם, בגלל יש אנשים, יש לא מעט אנשים, שהם שמעו את ההרצאה הזאת, או לפעמים קיבלו ממני הרצאה פרטית בטלפון, והם עשו את השינוי, והם התקשרו אליי, כמו שאמרתי לכם, ואמרו, את זוכרת, שמעתי את ההרצאה שלך, לא תאמיני, זה נתן לי כוח, מוטיבציה, השראה, הבנתי את התהליך, הבנתי את המפת דרכים, הלכתי ועשיתי את זה, וזה מדהים, זה מרגש אותי מאוד. יש אנשים שזה לא מספיק להם, אוקיי? אם אתם מחפשים הרבה מאוד זמן ולא מסתדרים, אם אתם מאוד מאוד מבולבלים, אם אתם לאורך כבר תקופה ארוכה מתוסכלים בעבודה שלכם, אני לא מתיימרת להגיד שהנה תעשו את כל העצות האלה וטיק טיק טיק זה הולך לקרות. זאת אומרת, אתם צריכים להיות מספיק אמיתיים עם עצמכם, כמה אתם רחוקים כרגע מהמטרה שלכם. ויש אנשים שהיה מועיל להם איזשהו תהליך ליווי, ולכן אני כן רציתי להציע לכם, לקחת כמה דקות, ולהציע לכם איזושהי תוכנית שאני יוצאת איתה ממש בקרוב, בערך עוד 10 ימים בתחילת דצמבר, עם תוכנית ליווי של 8 שבועות, תוכנית ליווי באונליין, של מציאת עבודות החלומות שלכם. זה לא תוכנית, זאת אומרת שאתם שומעים הקלטות שלי, אלא זו תוכנית שאנחנו ממש נפגשים פעם בשבוע בזום עם קבוצה אינטימית של אנשים, ואנחנו עוברים שלב את כל הדברים שאנחנו בעצם דיברנו פה בהרצאה, לעומק יותר, עם כלים, עם תרגילים, עם עבודה אישית, זוגית, קבוצתית, ועושים את העבודה הזאת בתוך איזושהי מסגרת עבודה, שהיא מאוד מאוד תומכת. אז אם אתם מרגישים רחוקים מהמטרה שלכם, מלמצוא את עבודת החלומות, או שיהיה לכם ברור איך לתרגם את זה לתוכנית פעולה, ולחפש את העבודה, או איך עובדים על החוסן הנפשי, על כל המרכיבים האלה אנחנו בעצם הולכים להתייחס, בתוך עבודה קבוצתית שיכולה להיות עבודה מאוד תומכת, בגלל שבעצם חלק, כמו שראיתם, חלק לא מבוטל מהדרך פה, אנחנו צריכים איזשהו משוב מאנשים אחרים, גם בנטוורקינג, גם שאנחנו מדייקים את עצמנו, גם שאנחנו באים להציג את היכולות שלנו וחוזקות שלנו כלפי אחרים, זה לא נעים, זה לא נוח, אז הדבר הזה הוא יכול לתת איזשהו ליווי. איך זה הולך לעבוד? אנחנו בעצם ניפגש פעם בשבוע לשעתיים בזום, יש תוכנית אחת שהיא תוכנית בוקר, תוכנית אחת שהיא תוכנית ערב, כדי שזה יתאים גם לאנשים עובדים. בכל מפגש, תכף אני אתן לכם איזושהי פריסה של רשימת המפגשים. אנחנו נעבוד על נושא אחד מהנושאים שעלו פה בהרצאה, אני באמת סקרתי את כולם, אבל כמובן די במהירות. אנחנו ניתן תרגילים של איך אנחנו מחלצים את החוזקות, את התשוקות, איך אנחנו בונים תוכנית עבודה, איך אנחנו מתמודדים עם השדים שעולים ומפריעים לנו וכו'. כל אחד יקבל גם משוב אישי על כל המשימות המרכזיות שצריך לעשות במסגרת התוכנית הזאת, וכמובן תהיה לנו קבוצת פייסבוק סגורה, ששם אתם יכולים גם להתייעץ אחד עם השני, גם לקבל משוב, גם להעלות שאלות שלא הספקנו לענות עליהן במפגש עצמו. כן, האם זה מתכונת שכבר ערכתי בעבר? כן, אני אדבר על זה. אני רוצה רגע לפרוס את המפגשים, ככה רק לתת
איזושהי מראית עין ברורה יותר של מה הולך להיות שם. במפגש הראשון אנחנו נדבר באמת על דיוק החוזקות האישיות, אנחנו נזהה את החוזקות שכל אחד יצא עם רשימת החוזקות שלו וישים אותה בארנק שלו, בטלפון שלו, וגם נדבר על איך אנחנו סוגרים את הפער הזה, שלפעמים אני לא מרגישה את החוזקות שלי, לפעמים איזושהי חוזקה שלי מקשה עליי, לפעמים אני לא מאמינה שאני חכמה, למרות שכולם אמרו שאני חכמה, וכל מיני ניואנסים של הדבר הזה, כל אחד ברמה האישית שלו, למקום שאנחנו עומדים מאחורי התכונות האלה, ויכולים ללכת בגאווה ברחוב ולהגיד, זה אני, ואני גאה במי שאני. במפגש השני אנחנו באמת נדבר על המנוע של ההתלהבות והתשוקה, ודרך תרגילים שהם חודרים מאוד מהר ללב העניין, אנחנו נראה מה מלהיב, מה מרגש, מה התבלינים האלה שעושים לנו את זה, ואחר כך בעצם איך אנחנו ממפים בין ההתלהבות לבין משרות שקיימות בעולם האמיתי. במפגש השלישי אנחנו הולכים לדבר על המצפן הפנימי, לעשות איזשהם תרגילים שהם עוקפי חשיבה, ועוזרים לנו גם לחדור במהירות ולייצר את המצפן האישי, שממנו אנחנו בעצם מקבלים את הכלי שעוזר לנו לקבל החלטה, אם כיוון כזה או כיוון אחר יהיה כיוון שאנחנו שלמים איתו, מסופקים איתו, וגם נעשה שם את האיזון הזה. בדרך כלל לכל בן אדם יש משהו לא מאוזן במצפן שלו, משהו שדוחף אותנו לעבר מטרות מסוימות, ומקשה עלינו כשאנחנו רוצים לעשות שינוי לכיוון אחר, ואנחנו רוצים לוודא שהדבר הזה לא מעכב אותנו, אנחנו נעשה גם את העבודה הזאת. במפגש הרביעי בעצם יהיה לנו את 4 חלקי הפאזל שהראיתי לכם בהרצאה, ואנחנו נאסוף אותם ביחד לאיזושהי אינטגרציה, למשהו שייצור, אוקיי, הנה הכיוון שלי, משהו שיוצר תחושת מחויבות, תחושת שלמות, ונתחיל לדבר, אוקיי, אז איך אנחנו יוצאים לפעולה מכאן. תכף אני אסתכל מה אתם שואלים אותי. כשאת אומרת למשל נזהה את החוזקות, אומר שתתני טיפים לאיך למדוד את החוזקות, או שממש יהיה תהליך יד ביד. אני מדברת על תהליך יד ביד לחלוטין, ואני לא אתן טיפים לאיך מוצאים את החוזקות, אנחנו ניקח תרגילים, אנחנו נענה עליהם חלק במפגש, חלק במשימות הבית, חלק נקבל משוב, חלק נחזור למפגש הבא ונדייק את זה, חלק בזוגות, חלק ברמה אישית, חלק בהדגמה, זאת אומרת שלא יהיה אחד שיצא בלי שביד ביד הוא מצא את החוזקות שלו. שאני עברתי עם העיניים שלי על החוזקות שלו, אוקיי? והסתכלתי, וזה היה נראה לי הגיוני לבן אדם הזה שאני רואה, וככה אני מדברת על כל הדברים שנעשה. זאת אומרת, אני בעיניים שלי אסתכל על התוכנית פעולה שלכם, ועל הקורות חיים שלכם, וחלק נעשה במפגש, חלק תעשו בבית, חלק תקבלו משוב, אבל זה יעטוף מכל הכיוונים, שבטוח לא יישאר לכם איזשהו ספק לגבי איך עושים את זה, ברמה האישית שלכם. במפגש החמישי, אנחנו בעצם עוברים לשלב הפעולה כבר, בשלב הפעולה בעצם אנחנו רוצים באמת לצקת את כל מה שעשינו קודם לתוך כלי חיפוש. זאת אומרת, איך אני משתמשת בחוזקות, בערכים ובתשוקות, כדי לבנות את ההצגה העצמית שלי, וכדי לבנות את הקורות חיים שלי, ואיך אני מציגה את עצמי בנטוורקינג, ואיך אני מציגה את עצמי ברעיון עבודה, ככה שזה ממש ברמה שאני בולטת. אוקיי, תמיד בעבודת החלומות ובקורונה בפרט, אבל תמיד, אנחנו צריכים, בדרך כלל מדובר על איזשהו שינוי שאנחנו עושים, או קידום, או שינוי כיוון, או להתחיל מכיוון אחר לגמרי, ואנחנו תמיד צריכים לדעת איך להשתמש במיתוג הזה, העצמי של גם התחושה, שאני מביאה את כל החוזקות שלי, ואני עומדת בגב זקוף, ואני יודעת מה הערך שאני מביאה, כדי שגם הצד השני יאמין בזה, אוקיי? זה איזשהו תהליך שהוא גם רגשי, וכמובן, לפעמים לשבת עם בן אדם ולעזור לו לכתוב את קורות החיים, הבן אדם יוצא זקוף יותר, שיש לי קורות חיים שאני גאה להגיש אותם, והם נראים ככה. במפגש השישי אנחנו מדברים על מרתון של נטוורקינג. נטוורקינג זה חלק שהוא קשה למרבית האנשים, אנחנו מרגישים לא בנוח לבקש טובות, אנחנו מרגישים לא בנוח אם אנחנו עדיין לא בדיוק בטוחים מה אנחנו רוצים, ואיך זה יתקבל על ידי הצד השני שאנחנו מחפשים את עצמנו כרגע, ויש פה המון מחסומים, ודווקא עבודה בקבוצה, שהיא מאפשרת לנו קודם כל לעבור את המחסומים האלה מול אנשים שעושים את התהליך הזה יחד איתנו, ואחר כך לצאת עם זה החוצה, זה משהו שנותן במה מאוד טובה לתרגול, אם זה יהיה אפשרי מבחינת הקורונה, את המפגש הזה אולי אנחנו אפילו נעשה בממש להיפגש,
ואם לא, אז נעשה את זה בדרכים אחרות, ואנחנו ממש נתרגל את מיומנות הנטוורקינג, ככה שנצליח להרגיש טוב איתה, וגם נדייק את תוכנית הפעולה לפי דילמות אישיות, כי בשלב הזה, אחרי 6 שבועות, כבר חלק גדול מכם אולי יתחילו לצאת לשטח, לנטוורקינג בשטח, לחיפוש עבודה בשטח, ונראה איזה בעיות עולות עדיין. במפגש השביעי אנחנו נדבר על החוסן הרגשי. אנחנו נשתמש בכלים מעולמות הפסיכולוגיה החיובית ומעולם ה-CBT ועוד כלים, שכדי לראות איך אנחנו יכולים לעשות עבודה עם עצמנו, לזהות את הקולות האלה, השליליים בתוך הראש שלנו, שמפילים אותנו, איך אנחנו יכולים לעשות עבודה עם הרגשות שלנו, עבודה שהיא מוכחת מחקרית, והיא לא כזאת מסובכת, אבל אנחנו חייבים להבין איך לעשות אותה, ולא לוותר לעצמנו, כדי שאנחנו לא ניפול, ותישאר לנו אנרגיה, להמשיך את הדרך עד שנגיע למה שאנחנו רוצים, אנחנו זוכרים, כדי שנייצר את ההתמדה, ונייצר עוד הזדמנויות, אנחנו חייבים את החוסן הרגשי, ובמפגש השמיני המבורך, אנחנו כבר נהיה ממש ממש בשיפורים אחרונים של תוכנית הפעולה, עוד דיוקים אחרונים, אנחנו דילמות אחרונות, אנחנו נעשה סיכום וחגיגה, ומרבית האנשים פה יהיו במצב, מה זה מרבית האנשים? אני מאמינה שכל האנשים יהיו, כי זה בדרך כלל התוצאה הסופית, ממש ברמה של 90% ומשהו מהאנשים שאני עובדת איתם, לא משנה אם זה ברמה אישית או קבוצתית, יהיו במצב הזה שאני מציגה פה. אם את תצאו בסוף התוכנית, יהיה לכם כיוון מקצועי ברור עם תשוקה, שאתם שלמים ומחויבים לגביו, ויהיה לכם תוכנית פעולה ברורה של איך אתם הולכים להשיג את מה שאתם רוצים, כי זה לא יהיה בכזה 1.5 שעות שאני רצה איתכם טיק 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 טיק, איך עושים את זה, אלא על כל דבר אנחנו נחפור לעומק, נתרגל, נסביר, נדייק ברמה האישית, אתם תהיו כבר בתוך עשייה חדשה. זאת אומרת, אתם כבר תראו שאתם עושים פעולות אחרות בדרך אחרת, לא כמו שעשיתם קודם, ומגיעים לתוצאות אחרות. זאת אומרת, אם קודם לא הצלחתם להגיע לרעיונות עבודה מסוג מסוים, כי לא ידעתם בדיוק מה, כי לא ידעתם בדיוק איך, אתם תראו שעכשיו אתם כן מצליחים כבר להגיע למשהו חדש, כבר בתוך התוכנית, כי זה במשך 8 שבועות אתם כבר תהיו במקום שאתם פועלים בדרך חדשה, עם אנרגיה חדשה, עם הרבה יותר כושר התאוששות, כשמשהו לא מסתדר, כשמשהו מבלבל, כשמשהו לא ברור פתאום, ועם איזשהו ביטחון שאני מגדירה אותו בצורה הזאת, כי לשם אני מכוונת שאני עובדת עם אנשים, והביטחון הזה אומר, אני יודע מה אני רוצה, אני יודע איך מגיעים לשם, אני כבר התחלתי לעשות, אני רואה תוצאות חדשות, ואני מרגישה שאני יודעת איך להמשיך מכאן. זאת אומרת, זה לא חייב להיות בכלל, שבתוך התוכנית כבר קיבלתם עבודה חדשה, אבל זה בהחלט תחושה שאומרת, אני יודעת להסתדר מכאן. וזו תחושה מדהימה של ביטחון, שאני מאוד מאוד מדויקת וממוקדת לאן שאני הולכת, ואני מצליחה לעשות את זה. עכשיו, אני רוצה לתת לכם, יש פה 2 דוגמאות, זאת מישהי שעבדתי איתה לפני הרבה שנים, אוקיי? ואני מביאה אותה כי לפני כמה חודשים היא שלחה את הבעל שלה לעבוד איתי, וככה ידעתי מה קורה איתה בעצם אחרי כל השנים האלה. זאת אומרת, במשך שנים התנהלתי בעולם שמטרת העבודה היא בעיקר פרנסה, והנאה היא רק בונוס, חשבתי שזה לא נחלת הכלל, ואחרי התלבטויות החלטתי שבכל זאת אני רוצה לנסות, והגעתי לרימה, ונחשפתי ליכולות האישיות שלי, הבנתי מה הדברים שחשובים לי, ובאמת גיליתי את הדרך הנכונה עבורי להגשימם. אני זוכרת שבדקנו ביחד אפשרויות מלהיות פסיכולוגית, להיות קניינית, לפתוח איזשהו עסק, ובסופו של דבר היא הלכה לכיוון של ניהול מוצר. היום מנהלת מוצר באחת מחברות ההייטק שהן ממש בטופ ליג, ומאושרת מהחיים. זה היה לי כל כך כיף לשמוע את זה בערך 10 שנים אחרי שעבדנו. לשם אנחנו מכוונים. אוקיי, זה מישהו שעבדתי איתו ממש עכשיו בתקופת הקורונה, הוא נשלח לחל"ת, אומר אני במשך כמה שבועות, אני תכף אתן לכם לשאול שאלות אם תרצו כמובן, במשך כמה שבועות, אחרי שריחמתי על עצמי, התחלתי לחפש עבודה ולהפעיל קשרים, אבל הרגשתי שהתהליך עקר, בעיקר לא ידעתי מה אני מחפש ומה הכיוון, עברתי תהליך מזורז של השאיפות והרצונות שלי, ניתוח הניסיון שצברתי והחלפות, פריסת מפת דרכים לחיפוש עבודה, ויתרתי על כמה חלומות לא מציאותיים שתקעו אותי, בתוך 4 מפגשים עברתי שינוי משמעותי, וכבר אני בדרך לשינוי המיוחד, זה דווקא מישהו שהוא ממש לא סיים את הדרך, מצאתי עבודה זמנית, אבל ממש בכיוון שהוא כן מחפש, ואני בטוח שהכלים שקיבלתי אפשרו להתקדם ולמצוא את מקומי, אני ממליץ לכל המתלבטים המבולבלים, וכל אלה שמחפשים
להשקיע בתהליך דומה. ממש כיף לראות מישהו שדייק את עצמו ומצא משהו שאולי אפילו, זה ממש לא סוף הדרך, זה עבודת סטאז', אבל לגמרי על מסלול החלומות שלו. רגע, הסתבכתי פה עם המצגת. אוקיי, כן. בשונה מבדרך כלל, אני מציעה לכל מי שנרשם לתוכנית גם שני בונוסים. בונוס אחד זה שלמרות שזה בעיקרון תוכנית שהיא בנויה על תוכנית קבוצתית, אני הולכת לתת לכל מי שירשם כרגע גם מפגש אישי אחד איתי לבחירתכם, זאת אומרת אתם יכולים לעשות את זה באמצע התוכנית, בתחילת התוכנית, בסוף התוכנית, בכל שלב שתרגישו שיש ערך בזה שנעשה עבודה אישית מדויקת. מפגש כזה עולה בדרך כלל 500 שקלים למי שבא לעבוד איתי, וחוץ מזה 3 חודשים שבהם אתם יכולים לקבל מין תמיכה מרחוק. תמיכה מרחוק זה אומר שהיה וסיימנו את התהליך, במשך 3 חודשים אתם יכולים ליצור איתי קשר בטלפון, בוואטסאפ, במייל, לשיחה קצרה שאומרת למשל, אוף, נפלתי ואני עכשיו מבואס ואני מרגיש שהלכתי לאיבוד, או הנה הציעו לי את המשרה הזאת ומה את אומרת ואיך את חושבת של לגשת לזה. זאת אומרת, כל מיני שאלות שעולות, שבדרך כלל אני עובדת עם אנשים, אז כשאנחנו כבר מסיימים את הכל והכל ברור, לפעמים צצים או קצת שדים, או דילמות, או משהו קשה להם, והם כותבים לי ומתייעצים איתי, ואני נותנת לכם את הבונוס הזה ואת האפשרות לפנות אליי. יש 2 מחזורים, מחזור אחד הוא בימי שני בבוקר, בין 10 ל-12, מחזור שני הוא בימי רביעי בערב, הם מתחילים ממש עכשיו בשבוע השני של דצמבר. תודה רבה. מי שצריך לעזוב, אני מבינה, זה בסדר גמור. אני כבר ממש לקראת סיום, ומי שכן בכל זאת רוצה להישאר פה ולשאול אותי שאלות, אז בשמחה רבה. אני אענה גם על שאלות אישיות, גם על שאלות לגבי התוכנית הזאת. רגע. כמה עולה התוכנית? התוכנית הזאת בדרך כלל עולה 3,500 שקלים. עכשיו, אני מבינה לגמרי את התקופה הנוכחית, ולכן אני כבר מראש בעצם נותנת הנחה של 30%. תודה רבה לכל מי שעוזב כרגע, אתם מוזמנים להיות בקשר, כמו שאני אומרת, אני תכף אראה את השקופית של הפרטים האישיים שלי, וחוץ מזה אתם יודעים שאתם יכולים לחזור אליי במייל, כי קיבלתם ממני מיילים. העלות של התוכנית היא 2,457 שקלים, שאפשר לשלם ב3 תשלומים, והטבה מיוחדת למי שירשם הערב, או ב-24 שעות הקרובות, מקבל הנחה נוספת של 300 שקלים, ואחריות מלאה במובן שאם עד 2 מפגשים אתם תצטרפו לתוכנית, ואחרי 2 מפגשים תגידו לי מסיבה כלשהי, אתם לא חייבים להסביר אפילו למה, שמשהו לא מתאים לכם, זה לא עובד לכם, זה לא מה שחשבתם, אתם תקבלו את כל הכסף בחזרה, זאת האחריות. עכשיו, כן, הנה הפרטים שלי, מי שרוצה להישאר ולשאול אותי עוד דברים אישיים, אז בשמחה. מי שרוצה לשאול אותי על התוכנית, גם אני אשמח לענות. מי שאולי תייף ובכל זאת רוצה לשמור על ההצעה המיוחדת, על המחיר המיוחד שאני מציעה רק עד מחר בערב, ורוצה שאני יכול לרשום פה אני בתוך הצ'אט, ואני אחזור אליו מחר כדי שנשלים את התהליך או נשלים את השאלות שיש לכם. תודה רבה לכם. המוטו שלי הוא שהכל אפשרי כמעט. למה כמעט? אם תעבדו, אם אתם תעבדו לפי הפירמידה שלימדתי אתכם, לפי הפאזל שלימדתי אתכם, ותתמידו, אתם באמת תגלו שאתם יכולים להשיג כמעט כל מה שאתם רוצים. למה כמעט? כי באמת יש איזשהו קמצוץ קטן של דברים שהם לא תלויים בנו, ויש גם, כל אחד יחליט לעצמו מה אפשרי לו. כל אחד יחליט לעצמו כמה רחוק הוא מוכן ללכת, כמה אנרגיה יש לו ללכת, כמה זה חשוב, אבל אני יכולה להבטיח לכם שיש סיכוי מאוד גבוה, שגם מכם אני אקבל את הטלפון שאומר, את זוכרת ההרצאה היא, לא תאמיני, מצאתי את מה שאני רוצה. שיהיה לכם ערב טוב, באהבה רבה, הנה הפרטים שלי, איך אתם יכולים ליצור איתי קשר. יש פה גם לינק שאם אתם, שתכף אני אעתיק לכם לצ'אט, שאתם יכולים לקבל עוד פרטים על התוכנית, אוקיי? כל מה שאני אמרתי, אם אתם רוצים שיהיה לכם רשום, אז הנה תכף אני שמה לכם לינק שאתם יכולים להיכנס ולהשאיר לי שם פרטים אם אתם רוצים לדבר איתי, או שאתם רוצים לרשום לעצמכם שיהיה לכם רשום לגבי התוכנית.
הנה אני שמה לכם פה את הלינק, ואני בעצם אפילו, אנחנו יכולים, כרגע מי שנשאר פה, אנחנו יכולים אפילו לפתוח את המיקרופונים, ואתם יכולים לשאול אותי גם, בואו נפתח את זה רגע, אתם יכולים, בעצם אתם יכולים לפתוח את המיקרופונים שלכם, אני לא אפתח עבורכם, אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, אתם מוזמנים או בצ'אט, או לפתוח את המסכים ולשאול אותי, תודה רבה, היה מעניין מאוד, היה מעניין, איזה כיף לשמוע. שאלות, מחשבות, מישהו רוצה לשאול על התוכנית, מישהו רוצה לשאול על משהו שקודם לא הספקתי לענות ושאלתם אותי בצ'אט ולא ראיתי, זה הזום הכי מעניין שהייתי בו, איזה כיף לשמוע. מה? התעייפתם? אין ספק. אבל אם יש לכם עוד שאלות, אז אני נשארת פה בשמחה. תודה רבה, הרצאה מעולה, איזה כיף לשמוע. אוקיי, כמה אנשים יהיו? מדובר בקבוצות אינטימיות של 12, אני מכוונת ל-12 אנשים בקבוצה כזאת, כדי שבאמת כל אחד יוכל לקבל את היחס האישי שלו. זה הכיוון שלי. האם הזום מוקלט? אני חושבת שהקלטתי אותו, אני צריכה לוודא שטכנית זה אכן קרה, אז אני אדע בהמשך מה נהיה עם זה. עוד שאלות, מחשבות? אני יכולה להבין אם לא, אם התעייפתם. זה לא הרבה עבור תהליכים פנימיים, 12, כפי שהזכרת כמה וכמה פעמים לאורך ההרצאה. מה זה? זה לא הרבה עבור תהליכים פנימיים. 12 זה לא הרבה, עבור תהליכים פנימיים עמוקים, לא, בגלל שקודם כל 12 זה לא הרבה, אני בדרך כלל הפורמט של קבוצות שהרבה פעמים העברתי זה של 20 וקצת אנשים, אז פה באמת זה כמעט חצי ממה שאני רגילה לעבוד, ובגלל שזה בנוי באופן מסוים, שבו אנחנו חלק עובדים בעבודה אישית, וחלק עובדים בעבודה זוגית, שהיא מאוד מאוד מפרה, וחלק אנחנו עובדים כולנו ביחד כקבוצה, ויש איזשהו הדהוד שבין מה שבן אדם אחר עובר, וזה מקרין עלינו, כמו שגם פה לאורך ההרצאה, חלק מהפעמים אנשים כתבו לי, יואו, זה בול מה שעובר עליי, והתהליך הזה הוא מאוד מאוד מפרה. זה שונה מהעבודה אישית, שגם לה יש את הערך שלה, אבל בהחלט קבוצה כזאת של 12 אנשים זה ממש ממש לא הרבה, כמו שאמרתי, בדרך כלל אני עובדת עם קבוצות הרבה יותר גדולות. ועשיתי גם כאלה בעידן הזום, כן, עשיתי גם כאלה בעידן הזום, אבל לא באורך הזה. אבל הרבה מאוד, זאת אומרת, יש לי המון ניסיון בתהליכים קבוצתיים, לא בעידן הזום, בשמחה שהייתי מעדיפה כרגע לפתוח תהליך שהוא מצד אחד ממש פיזי, וכולנו נפגשים ועובדים ביחד כסדנה כזאת מתמשכת, אבל בסופו של דבר, אחרי שכולנו כל כך מתורגלים בזום, אני מרגישה שאנחנו כבר השתפשפנו, ואנחנו יכולים לעשות את זה גם ככה. חלופה היא תהליך אישי. תמיד יכולה להיות חלופה של תהליך אישי, לחלק מהאנשים זה יותר מתאים, לחלק מהאנשים הקבוצתי דווקא יותר מתאים, זה לא רק משיקולי כסף, זה באמת נותן במה לתרגל, יחד עם עוד אנשים, לקבל את המסגרת ואת התמיכה, לקבל את המשוב מעוד אנשים, בלי שאני צריכה כרגע לפנות עוד כחימום לזה שאני אפנה לנטוורקינג שלי, שבכל מקרה אני אצטרך לפנות. מי שמכם מתלבט לגבי תהליך אישי או קבוצתי, הוא יכול להתלבט איתי ביחד, ונחשוב ביחד עם מה יותר רלוונטי ומה יותר מתאים. שוב, לגבי הקלטה, אם ההקלטה נקלטה כמו שצריך, אני לחצתי על הקלט, אבל לא יודעת מה קרה עם זה, אז אני אשלח את ההקלטה. כי החלופה היא תהליך אישי, אני מניח כמה מפגשים אחד על אחד מביאים שווה ערך. אוקיי, תודה רבה, היה מועיל מאוד. תודה רבה.
טוב חברים, אז אני רואה, שוב, אם אתם רוצים, אתם יכולים ללחוץ על הלינק, אני אשים אותו כאן שוב. בלינק הזה אתם יכולים לקבל שוב את כל המידע לגבי התוכנית. יש לכם פה את כל הפרטים שלי, אתם יכולים ליצור איתי קשר בדרכים אחרות. אתם מוזמנים כמובן באהבה לשאול אותי כל דבר שלא קיבלתם מענה לגבי המקרה הפרטי שלכם. בשמחה אני אענה. זהו, אני חושבת שאנחנו call it a day, נגיד לילה טוב, כיף שבאתם, אני מקווה שקיבלתם השראה. אני בטוחה שכל אחד יכול לקחת מפה איזשהו כלי אחד שהכי דיבר אליו, וללכת איתו צעד קטן קדימה, שיהיה לכם בהצלחה, ואל תשכחו לכתוב לי יום אחד שהצלחתם להתקדם ומצאתם את הנתיב לעבודת החלומות. תודה רבה וערב טוב.